האם יש ביטוי כזה בכנס שאומרים שההרצאה הכי קשה זה ההרצאה שאחרי ארוחת צהריים, כי כולם מהאוכל עייפים וזה, אבל כאן ההרצאה על אוכל היא הרצאה הזאת, זה יושב מצוין. אז קודם כל אני רוצה להגיד לכולכם ברוכים הבאים וברוכות הבאות. אני חושבת שלידה של ספר זה רגע מאוד מרגש, ולידה של ספר בינם כל כך מורכבים, זה אפילו נושא עוד איזה התרגשות מאוד מיוחדת. אני חושבת שהילד השכילה לכתוב על הנושא של אוכל, גילה ושיבה עם זה כזאת רגישות, ויש משהו שאני מסתכלת על החודשים האחרונים, אני חושבת שאוכל הוא כמעט הנשק הסודי שלנו, או איזה רכיב חוסן כזה, שיש מלחמה ויש כלי נשק ויש אוכל, אז הם חיים ביחד, ומהעוגיות של רחל, שניצחו מחבלים כשהיה צריך, ועד המקומות שבהם רציתי להקריא לכם איזה כמה תמונות, איך אני חוזרת ממילואים, ומה שרציתי להראות לכם זה את המקררים ואת האוכל שהגיע לשם. יש חדר עם שלושה קבנים, זה 45 מנות שווארמה, זה בסך הכל הגיוני שאחד ינחם את השני. אז משהו במובן הזה של האוכל, שזה חזרה לאיזה משהו ראשוני כזה ובסיסי, אבל גם משהו בקהילתיות ובנחמה ובחזרה ליכולת הזו של לבנות קהילה, לבנות מחדש קהילה, לחזור למקומות שמהם הגענו ולמקומות שלהם אנחנו רוצים להיות ולמה אנחנו רוצים להגיע. ובמובן הזה זה נושא מחקר שהוא כל כך אינטואיטיבי וראשוני והוא כל כך חשוב, ואני נורא שמחה שאלת פה ומגדל את דור נוסף של חוקרים שמתעסקים בנושאים האלה ובמחקרים האלה. ואני רוצה ככה לחלוק איתם איזה מחשבה שבעצם יש משהו באוכל שהוא נושא איזה מין פרדוקס מובנה. מצד אחד אנחנו חיים בעולם שהתוכניות, אנחנו רואים את תוכניות מאסטר שף, יש לנו בלוגים של אוכל ואנחנו לא נוגסים במנה במסעדה לפני שצילמנו אותה, ומצד השני יש לנו עולם של וולנס ובריאות ודיאטות והפרעות אכילה והמתח להחזיק את האוכל ואת הרצון בזה והעיסוק בזה והעיסוק המובן לצד הדברים הנוספים, מייצר בעיניי המון משמעות בתוך האוכל וגם המון מורכבויות שאנחנו פוגשים אותם גם בקליניקה בתחומי העיסוק שלנו וגם ביום יום, לא צריך בשביל זה שום תואר או הכשרה מיוחדת בשביל להבין את המורכבות הזאת. בתוך הספר של הילד, שלמי שעוד לא קרא, זה מומלץ בחום, יש בעיניי אוסף של רגעים מרגשים ביכולת לעשות רגעים גולמיים, רגעים שלפעמים לא מדוברים, ולהפוך אותם לחומרי גלם בתוך מצווה, וליצור דברים וליצור שיחות שלפעמים לא מתאפשרות במילים דרך העשייה המשותפת הזאת במטבח, שזה איזה מין מרחב ביניים חסום כזה שאפשר ליצור איתו דברים. אז אני רוצה שוב להגיד תודה לכל מי שהגיע, להגיד המון מזל טוב להגלת על הלידה, על האפייה, על הבישול המוכשר של הדבר ואני חושבת שאולי אי אפשר לסיים בלי להגיד שאנחנו בימים האלה אנחנו עסוקים גם בתפילה הזאת של שולחן האוכל שלנו, יחזרו כל אלה שחסרים כרגע סביב שולחן האוכל, אנחנו שומרים להם כיסאות ריקים סביב שולחן האוכל שלנו סביב אז באמת לאחל לחזרה מהירה של השבועים והשבועות שלנו והחלמה מהירה של הפצועים, ועכשיו להגיד מזל טוב והתרגשות רבה. יום טוב לכם. זה היה רעיון מעולה לעמוד מהצד, דפנה, עכשיו אני יודעת מה אני צריכה לעשות. ככה. אם זה היה תלוי בי, אז היינו יושבים במעגל, והיינו מדברים, וזה לא היה כזה, אבל בעצם אני אתחיל גם בלהגיד תודה. אני רוצה להגיד תודה לצוות פה בפנייה הקרינטון, או לאנשים במחשוב, ובפיפול שעזרו להרגן את כל הכבל הפנים הנפגה הזאת שהייתה לנו בחוץ, ולחני ואור מהשיווק שעובדות איתי על ההתכנסות המשותפת הזאת של הקהילה שלנו כבר ימים ארוכים והמון המון השקעה, ודיקנית הפקולטה טוב ארטמן ולדפנה שאפשרו לי לארח את הדבר הזה בהרבה נדיבות ורוחב לב ורוחב יד. אז אני באמת מלאת תודה על האפשרות. בעצם לכנס השני שלנו,
האנשים של המתפחים הטיפוליים. הכנס הראשון היה ב-2006, באוניברסיטה העברית בירושלים. אנחנו היינו אז ממש, אני חושבת, בתחילת דרכנו בעולם הזה של מטבח טיפולי. הרבה ירקות נפצצו מאז, הרבה בצקים נלושו ונפו, הרבה קמח אף באוויר והרבה סטורים נפצצו. ואנחנו נמצאים פה עכשיו, עקפתי קצת נתונים בימים האחרונים, ובעצם באיזושהי הערכה גוצה יש היום פחות או יותר 500 תקלים בקישוב. כן, זה הרבה שלמדו במסגרות הלימודים שלי ובמסגרות נוספות שקיימות, ויש עוד 400 נשות ואנשי חינוך שעוסקים בבישול חינוכי רגשי במסגרות ברחבי הארץ. אנשים שעובדים במטבחים הטיפוליים, הם עובדים גם במסגרות פרטניות, גם בטיפולים דיאדיים, בטיפולים משפחתיים, בטיפולים קבוצתיים, במגוון מאוד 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 רחב של מסגרות. ושוב, בפריסה ארצית פחות או יותר, אספתי קצת זה, יש לנו מטפלים בבישול במרפאות לבריאות הנפש, יש לנו בבתי חולים, גם פסיכיאטרים וגם בתי חולים אחרים. יש לנו מטפלים בבישול בפנימיות, בבתים חמים לנוער בסיכון, במסגרות לאנשים עם צרכים מיוחדים, במרכזי חוסן, במרכזים של הורים וילדים ונתיבים להורות, במועדוניות של הרווחה, בבתי ספר לחינוך מיוחד, במרכזים לעיוור, במועדונים ומסגרות לבני הגיל השלישי, במסגרות שיקום ושיקום מקצועי, בקבוצות של משרד הביטחון, של שיקום, בגני תקשורת, במרכזים למניעת אלימות במשפחה, במקלטים, במחלקות להפרעות אכילה, בקליניקות פרטיות, ולאחרונה גם במלונות מפונים, ובתמיכה מאוד מאוד משמעותית ונרחבת בכל מה שקורה בסדרות ובעוטף. יש לנו פרויקט מאוד מאוד גדול עכשיו, בעצם אני לא יודעת אם מי אתה לא לשמוע, אבל בעצם עיריית סדרות בונה עבורנו מטבחים טיפוליים בכל רחבי העיר, 21 מטבחים טיפוליים בכל מסגרת חינוכית בעיר, ויעבדו במסגרות האלה מטפלים שאנחנו מכשירים אותם בימים אלה, ממש חלק מהם יושבות פה, ואני מאוד מאוד, כן, אני חושבת שזה עוד צעד מאוד משמעותי לתחום שלנו. אני חושבת שבכלל הדרום ואולי סדרות הם יהיו מין המוקד עלייה לרגל של עולם הטיפולי בישול בקרוב מאוד. אז זה קצת על, על מה קורה בעולם שלנו, בקהילה שלנו ובתחום ובעולם התוכן הזה בתקופה הזאת. קצת על דפנה, את הזכרת את זה, על מה שקורה עכשיו עם העולם בכלל של בישול ומטבחים ואוכל. אני ממש אשאיר לנמרוד לוז, לפרופסור נמרוד לוז, להרחיב על הדבר הזה בהרצאה שלו, על הצורך של אנשים באוכל, באופן שבו הם יצטרכו את האוכל בתקופה הזו. אבל אני כן רוצה ככה, אני כן רוצה לחשוב באמת עלינו, על מטפלים בבישול בימים האלה. אני חושבת שקצת כמו אנשי טיפול בכלל, באשר הם, התקופה הזאת שהיא תקופה איומה, ובעודי נוסעת לפה ליום עיון הזה, לכנס הזה, על הכביש, ממש ניהלתי עם עצמי איזה מין דיאלוג, האם זה אפשרי שנעשה פה מפגש כזה, וניפגש ונחייך ונתחבק ונפגוש את האנשים שאנחנו אוהבים, ושבמקביל החיים יראו כמו שהם נראים מחוץ לאולם הזה, ואיזה מין דיסוננס זה להחזיק את החיים האלה כמו שהם נראים עכשיו ביחד. אני חושבת שאנשי טיפול נשאבים עכשיו, ובכלל באשר הם נשאבים לתוך המצוקה מאוד גדולה שהחברה שלנו, החברה הישראלית חובה, בתוך מערכת מאוד מאוד מצומקת ודלת משאבים. ואני חושבת שהמטבח הופך להיות יותר ויותר מתבסס בתור מרחב מאוד מזמין ומאוד נוכח, ושיש בו צורך ממשי
וככה עולה. ואני חושבת שאנשים כמוכם וכמוני צריכים עכשיו להמשיג את הכלי ולפתח אותו עוד ולהרחיב אותו ולהעמיק אותו כדי לתת את המענים לאוכלוסייה ולצרכים הנוכחיים שלה. באמת התחום הזה מתפתח פחות או יותר 20 שנה. אני חושבת שתוכנית הלימודים הראשונה התחלנו ב-2008, נכון? יש פה אנשים ש... אז אנחנו כבר מתגלגלים עם התחום תקופה לא מבוטלת, ולאורך כל התקופה הזאת היה חסר לנו טקסטבוק, היה חסר לנו איזשהו מסמך מרכז שאנשים שעובדים במטבחים הטיפוליים, בין אם הם סטודנטים עכשיו, בין אם הם כבר בוגרים ונמצאים בקבוצות הדרכה ועובדים במטבחים הטיפוליים, יהיה להם איזשהו ספר שלוקח את התחום הזה ומאגן אותו ומארגן אותו ונותן מילים למה שאנחנו עושים. אהלן, טוב, זה תוספת ממש טובה, נכון? מצדקת. אז הצורך הזה, הצורך היה משמעותי לאורך תקופה ארוכה, ולבסוף אחרי הרבה הרבה זמן, ואני אספר לכם קצת על התהליך האישי של הכתיבה שלי, אבל אחרי תקופה ארוכה ועם דחייה מסוימת בגלל המלחמה, יצא לאור הספר שיחות מהמטבח, בדיוק בשביל לתת מענה לצורך הזה, להיות המסמך שדרכו אנחנו נותנים מילים לתחום שלנו. אני רוצה להתחיל מאיזשהו ציטוט מהספר האחרון של תומאס אוגדן, הספר להתעורר לחיים בחדר הטיפולים, מי שלא יצא לו לקרוא את זה. בעצם אוגדן נותן איזושהי עצה ממש מפתיחה. הרשו לי לפתוח ספר זה, העוסק בתיאום ובהתהוות, וכמה עצות בנוגע ללהיות סופר ולהתהוות כסופר. אל תנסה לכתוב כמו אדם אחר כלשהו. ניסיון לעשות זאת יערוס את מה שייחודי באופן החשיבה שלך, ודרכך להתקיים. איש מלבדך אינו יכול לכתוב את מה שיש לך לומר. איש זולתך אינו יכול לחבר משפטים בדרך שבה אתה מחבר אותם. הוא ממשיך עוד ונותן עוד המון עצות לכותבים, אבל הוא מסיים את הטקסט וגם אני מנסה לשווא להקשיב לעיקר. והנה לאוגדן זה קשה, אז מה נגיד אנחנו? אז קצת על התהליך של הכתיבה, ואולי יהיה יותר נכון להמציג אותו בתור המצורים של הכתיבה. זה באמת היה הריון ארוך מאוד, קרוב לשבע שנים, שבהם אספתי חומרים, כתבתי, שכתבתי, התחבטתי, חוויתי מחסומי כתיבה רבים. כל פעם שהתחלתי לכתוב על משהו, אז נפתחו בפניי עוד 50 נושאים שרלוונטיים דרך התחום הזה. ואז אמרתי לעצמי, רגע, לכתוב על מטבח טיפולי זה כמו לכתוב על החיים עצמם. ואז, זה לא מדי, לא? וזה ככה הצריך הרבה נשימה וגם הרבה תמיכה מהצדדים. בעצם הספר, ובכלל התחום שלנו, הוא תחום שמושתת על הבנות תיאורטיות מתחומים שמבינים אותו, מהעולם של ריפוי בעיסוק, מהעולם של עבודה סוציאלית, של פסיכולוגיה, של טיפול באומנות, של תזונה. כל התחומים האלה מבינים, והתיאוריות שיושבות בבסיס של התחום שלנו הן תיאוריות, מהתחומים האלה. אנחנו משתדלים ומתרגמים בעצם את התיאוריות המוכרות לתוך המרחב של המטבח הטיפולי. וכל פעם שתרגמתי איזה תיאוריה כזאת ונתתי איזושהי סוג של פרשנות שלי לגבי איך התיאוריה הזאת באה לידי ביטוי במטבח שלנו, וכל פעם שלקחתי איזה טכניקה טיפולית מאיזשהו מרחב אחר ואמרתי ככה זה נראה אצלנו, אז ממש הרגשתי על הכתפיים את כובד האחריות להגיד את המילה הנכונה, לדייק, להרגיש שאני ממציאה ממש כמו שצריך, שלא חטאתי לכוונה המקורית יותר מדי, שאני שומרת
על גבולות האתיקה של עולם הטיפול, ושאני שומרת על, על התחום שלנו. אז זה היה ככה, לקח לי הרבה זמן, גם לקח לי הרבה זמן לבחור באמת את מה שמשמעותי, ומה שהרגיש לי מספיק יציב ותיאורטי, ובוודאי לא יכול, יש לנו עוד הרבה לאן, להרבה לאן להתקדם ולאן להגיע. כשאני באמת חושבת על כרגע על הספר, אז, ואני מקווה שאני לא שמה יותר מדי אומץ על הכתפיים הצעירות שלו, אז אני חושבת על המשמעות שלו עבור הקהילה שלנו בכמה מובנים. קודם כל אני תלה באילנות גבוהים. כשקאר פופר התחיל להמציג את סוגיית התיחום המדעי, אהלן רן, כשקאר פופר התחיל להמציג את סוגיית התיחום המדעי ולחשוב על מה יכול להיות מדע כמדע, אז היתרון המרכזי שהוא בעצם דיבר עליו זה יתרון ההפרחה. אם יש לנו יכולת לעשות ניסוי ולהפריך אותו, אז אנחנו בתוך מרחב שהוא של מדע. היתרון ההפרחה יושב על יתרון אחר, שהוא יתרון החזרה. היכולת לחזור על משהו שוב ושוב ושוב ולהתנסות ולעשות עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, כדי לתעד את התוצאות, לעשות אותן ולהגיד לעצמנו, זה הניסוי שלנו. אז הניסויים שלנו הם טכניקות טיפוליות, ואנחנו מתנסים בהם במטבח, וברגע שאנחנו ממשיגים אותם, כמו שאני השתדלתי מאוד לעשות בתוך הספר הזה, להמשיג, להסביר איך זה נראה, מה עושים בטכניקה הטיפולית הזאת, בדיוק בשביל שאנשים שעובדים בתוך המטבחים הטיפוליים יוכלו אחר כך לעשות את זה במטבחים הטיפוליים שלהם, לחזור על זה עוד פעם ועוד פעם, ולהגיד, זה עובד, זה לא עובד, צריך לשנות את זה, לתקן את זה. ברגע שאנחנו בתוך סוג כזה של שיח, בסוג כזה של מרחב, אז אנחנו נכנסים לתוך עולמות שאנחנו מגדירים אותם בתוך תחומי ידע מדעיים. אני חושבת שזה יהווה תרומה לדיסציפלינה כולה ולמטופלים שלנו יותר מכולם. גם כשהתהליך הזה של לתעד את הטכניקות הטיפוליות ולהגיד עכשיו עושים ככה ועכשיו עושים ככה ואם תעשו ככה ותחזרו על זה ויביא אתכם לאותו המקום שזה הביא אותי, זה מאוד מזכיר את איך שנכתבים ספרי בישול. איך נכתבים ספרי בישול? יש בשלן או בשלנית שמנסים מנה מסוימת ומבשלים אותה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ומנסים אותה ככה ומנסים אותה בטכניקה אחרת, ובסופו של דבר כשמגיעים לתוצאה הכי טובה שלהם, אז הם מתעדים, הם אומרים באיזה חומרים הם השתמשו, באיזה תהליכים, וכמה זמן זה לקח, ומה היה צריך לעבור בשביל שזה יקרה. והופפולי, אם הם כתבו את זה יפה ומדויק, יש כאלה שעושים את זה טוב, יש כאלה שפחות, אם הם כתבו את זה במדויק, אז גם אני, כשאני אקרא את המתכון הזה בספר, אני אוכל לחזור על, על אותו הניסוי. אז המחשבה היא שאנחנו בתוך מרחב די דומה, גם אני ניסיתי להמציג את החומרים ואת הכלים ואת התהליכים פחות או יותר, ולמה אני עושה את זה ככה, כדי שאנשים שמנסים אחר כך בעצמם בתוך המטבחים הטיפוליים שלהם יוכלו לחזור על זה כמה שיותר קרוב לניסוי שלי. כשאני ניסיתי חשבתי ככה מה אני אקרא לכם מתוך הספר, אז רציתי בדיוק את זה, לתת לכם איזושהי אחת מהטכניקות הטיפוליות, כדי שאנחנו נוכל כולנו להיות באיזה שיח משותף לגבי מה זה אומר להמציא טכניקה טיפולית. אז בחרתי לקרוא לכם איזשהו תיאור, אחד מתיאורי המקרה בספר, שהוא בעצם מתפרץ על שני פרטים. החלק הראשון שלו מתעסק בחוש הריח, בחוש מאוד מרכזי ומוביל מאוד בעולם הטיפולי. בשביל מי שעוד לא עבר את הקורס שלנו, חוש הריח הוא החוש המרכזי שמחובר במוח באזור של זיכרון רגשי, ולכן זה החוש שהפוטנציאל שלו להעלות מערכות רגשיות וזיכרונות רגשיים מוקדמים הוא הגבוה ביותר מבין כל החושים, ולכן במטבח אנחנו בהחלט עושים לא מעט מחשבה על איך אנחנו שולטים בו, במקומות שאנחנו מרגישים שיש לנו מישהו שהוא מאוד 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 מוצף, אנחנו נעשה טיפה
הריחניות של המאכלים שלנו, ובמקומות שבהם אנחנו דווקא רוצים קצת להעיר מישהו וקצת לעזור למישהו להיכנס יותר ככה במלואו בתוך המרחב הטיפולי, אז אולי אנחנו ננסה כן להגדיל קצת את האש במובן של הריח. אז החלק הראשון של תיאור המקרה הזה הוא מהעולם של הריח, והחלק השני הוא מתוך דווקא פרקטיקות של תנועה, וכן בהקשר של טראומה, כי זה לא עולם תוכן שאנחנו איכשהו כולנו משאבים אליו עכשיו. אז אני אספר לכם על ליאור, יגיע לטיפול בגישול בשל טראומה על רקע פגיעה מינית בילדותה. כאשר ליאור חשפה את האירוע לראשונה בחייה במסגרת הטיפול, לאחר שנים של התמודדות עם התקפי חרדה ודיסוציאציה, היא נכנסה לתקופה של פירוק. עזבה את עבודתה ושקעה בשילוב של חרדה מתמשכת ודיכאון. היא התקשתה מאוד לאכול, ולאורך ימים לא הצליחה להכניס דבר מאכל או משקה מזין מלפיה. בעקבות כך, הגיעה לחדר מיון בשל התייבשות ותשישות. במהלך המפגש הטיפולי, טיפסנו אפיק דרכו ליאור תוכל לשוב לאכול ולשתות. לפחות ברמה הבסיסית, כלומר נוזלים ומינרלים הכרחיים. שקלנו להתחיל במשהו עדין, שלא יכביד על מערכת העיכול ולא יעמיס גירוי חושי אינטנסיבי, מכיוון שגירוי כזה עלול לעורר חרדה. בחרנו להכין יחד מרק ירקות זק, שבושל מירקות טריים ועשבי טיבול מעדין. לטיבול הוספנו גם אבקת מרק ביתית, בעלת מכוח עדין. את אבקת המרק הזו אני מכינה בעצמי באופן תדיר, כחלק מחומרי הגלם של המזווה שלי. ליאור מוזגת את המרק לכוס גדולה ולוגמת ממנו שלוק מסתנים. איך את מסבירה את זה שפה אני מצליחה לשתות מרק בגובה איתיות? היא שואלת, שאלה טובה, מה את חושבת, מה קורה פה אחרת מאשר בבית, אני מבררת איתה. פה בישלנו יחד, והרגשתי רגועה יותר. בזמן שהמרק היה על האש, דיברתי המון. הריח הטוב של המרק עשה אותי פתאום רעבה. הלוואי ויכולתי לקחת את ההרגשה הזו איתי. אני מציעה לליאור את האפשרות שהוצאת תכנים מורכבים, בדיבור, מאפשרת לה להכניס מזון מיטיב במקומם. כך מתשרת החוויה המיטיבה עם ריח המרק. ועולה הרעיון המשותף להכין לליאור יחד עם אבקת מרק. מדובר בתערובת פשוטה שכוללת תבלינים יבשים כחונים וארומטיים ושילוב מלח ומעט שיבולת שועל להסמכה. את הצנצנת תיקח ליאור לביתה ותוכל להכין ממנה בקלות רבה כוס מרק על ידי ערבוב של כפית מהתערובת עם מים חמים. כך היא תוכל להעביר הביתה את ריחו של המטבח הבטוח והמגונן ועימו את הארומה הייחודית של הקשר הטיפולי. ההמשך של התיאור הזה הוא בעצם מתאר לכם ממש את הטכניקה של הכנת אבקת המרק. עכשיו למה אני בחרתי דווקא אותו? מכיוון שהוא ממש תרגום מאוד מאוד ישיר של טכניקה מוכרת שנקראת גראונדינג. מי שפה מגיע מעולמות הטיפול ופוגש אנשים שהם מתמודדים עם טראומה ודיסוציאציה, אנחנו מחפשים עבורם את הדרך שבה הם התקרטעו את גראונדינג, מלשון התקרטוע, התקרטעו חזרה למקום שהם נמצאים כאן ועכשיו, על מנת לעזור להם להתמודד עם חוויות של דיסוציאציה, של ניתוקים, ולהביא אותם להיות כאן ועכשיו. בטכניקה הזאת יש פרוטוקול די מוכר ודי שגור בשיטות טיפול אחרות, ואנחנו תרגמנו את הדבר הזה פשוט לתוך המרחב שלנו במקום. ליאור כאמור מתמודדת עם ניתוקים, דיסוציאציות, אשר בתקופות שונות וסביב טריגרים שונים יכולים להופיע בתדירות יומיומית. חוויית הניתוק בפני עצמה מערערת את תחושת השליטה שלה במציאות ושולחת אותה להסתגר בחדרה ולא לצאת מניתוקה. לכן לצד הטיפול התרופתי שהחלה לקבל, טיפסנו יחד אפשרויות תרגוע שהמטבח יכול להציע לה, כאשר היא מתמודדת עם ניתוק או מזהה את אחד הטריגרים המעוררים אותו. הצעתי לליאור תרגום בשבילי של תרגיל תרגוע התנהגות. ראשית, המלצתי לליאור לבשל ברגליים נפוחות, על מנת להעצים את תחושת המגע שלה עם הקרקע, ולאפשר במהירות הרבה ביותר חיבור חושי רגשי למציאות. זה פרוטוקול קבוע שאותו תרגלנו במטבח הטיפולי, ושאותו תבצע ליאור כאשר היא מרגישה צורך בכך. ליאור עומדת מול השיש במטבח הטיפולי. דמיינו. אני מבקשת ממחוץ את הנעליים ונתרגל את הפרוטוקול יחפה, על מנת ליצור מגע ישיר עם הקרקע, ואז מציעה לה לנענע את הברכיים. מספר פעמים כדי להתמקד בנוכחות הגופנית. ליאור סוקרת בכל רם את חומרי הגלם על המדף. סוכר, קפה, תה רגיל, תה ירוק. לאחר הספירה היא ניגשת למלא מים בסיר בינוני ומעמידה אותו על הקיריים. עד שהמים בסיר הותחים, ליאור אוחזת בידית ביד אחת על מנת לחזק את תחושת היציבות, וביד השנייה היא מערבבת את המים במעגלים עם כף עץ. לכל ערבוב נוספת שאיפה
ולשיפה איטית דרך הפה. המקובל בטכניקות הרפיה צידותית והסדרת נשימה והפחתת חרדה. כאשר המים חמים מספיק, מוסיפה ליאור כף מאבקת המרק שלה. ניחוח עז מתפשט בחלל המטבח בשל פיזור מולקולות הריח בנוזל החם. כאשר כל האבקה נמסה במים הרותחים, מוזגת ליאור את הנוזל לכוס גדולה, אוחזת את הכוס בשתי ידיים, הזדמנות להגדלת שטח הפנים של החשיפה החושית, מוזיקה את זה ביד, יש לנו הרבה רפלקטורים של זה, וכתוב הסברים שמופיעים פה בחלקים אחרים, לוקחת נשימה עמוקה, נושפת על המרק 8 פעמים, כך נחייתי אותה, ולוגמת ממנה. אם אתם חושבים על התיאור הזה, ומזהים טכניקות שאתם מוכרים, שמוכרות לכם, שאתם מכירים, שבהם אנחנו עוזרים לאנשים לעשות נשימות, שאנחנו עוזרים להם לקחת נשימות קצת יותר עמוקות וקצת יותר עמוקות, אנחנו עוזרים להם להתקרקע ולהרגיש את המציאות כפי שהיא נחווית חושית עכשיו, פה בהווה ולא במקום אחר, אז כל הפרקטיקות האלה נעשו על מנת בדיוק לייצר את תחושת הקרקועה הזאת. אני מניחה שאם אתם שמעתם את הדבר הזה עכשיו, גם אתם יכולים די, אני חושבת בקלות, לחזור על הניסוי הזה במטבחים שלכם, עם הטיפולים שלכם, גם אפילו אם אתם לא מטפלים בבישול, ולדעת שבעצם תוכלו לשחזר את הדבר הזה ולהגיד לי, זה עובד לנו, זה לא עובד לנו, ולכן אנחנו מחזירים את עצמנו שוב למרחב הזה, שאנחנו בתוך סביבה שיכולה לשחזר את הטכניקות של עצמנו. אני מייצה בנו לתעד את הדבר הזה, אבל שזה יהיה ממש ברור שזה לא כל כך פשוט, זה ממש לא כל כך פשוט. כשבשלנים מנסים לתרגם את הבישולים של הממות שלהם, של האימהות ושל הסבתות לספר, אז אפשר להרגיש ממש כמעט על הלשון את התחושה החמצמצה הזאת שמשהו מהקסם מתפוגל, נכון? כי כל סבתא באה ואומרת כמה שלוקח, נכון? והיא זורה ובוזקת סוכר או מלח, וקשה מאוד לקמת את זה לכפית, כי הרי זה לא בדיוק כפית, גם אם נמדוד את זה, אז היום זה כפית, ומחר זה אולי שלוש רבעי כפית, זה כמה שלוקח. וכשאני מנסה לקחת את זה ולעשות את זה שורה במתכון, אז זה קצת לוקח ממנה משהו, נכון? כל סבתא שמגלגלת קני דלה או קובה, לא משנה לי, קצת ידיעה, יש בתחושה ובידיים שלה איזה ממש סוג של קסם כזה, שהקסם הזה הוא תולדה של מרכיב חושי, רגשי, של משהו רב דורי שעבר מהורה לילד ומסבתא לנכדה ולילדה, הוא מחזיק בתוכו משהו שהוא כל כך אישי וכל כך פרטי של המשפחה הזאת, שלקחת את זה ולהגיד עכשיו נכתוב את זה ונשים את זה כשורה בתוך ספר, זה לא נותן בדיוק את הדבר כמו שהוא. היי מאוד. אותו דבר קצת בתיאורי המקרה, כשכתבתי אותם, הרגשתי שהם נותנים רק חלק מהחוויה הכל כך הרבה יותר מרובדת ורב גונית שיש בתוך המפגש הטיפולי הזה. שהרי המפגש הזה הוא כל כך אינטימי, והוא כל כך מלא סתירות, והוא קר פורה לפרשנות ולכל כך הרבה גדוש ולכבוד גוף, שקשה להסביר אותם במילים, שאין בלקסיקון, בשפה שלנו מספיק מילים בשביל לתאר אותם, ויש בזה כל כך הרבה מורכבות, שכשמתארים את זה ככה, אז ברור שמשהו מהקסם נאבד. אבל גם משהו אפשר להרוויח כשזה מתואר, כמו שזה מתואר. אתם קוראים על השפה בסלון, אתם קוראים במשרד, אתם קוראים לפני השינה במיטה, אתם קוראים בשירותים, איפה אתם קוראים? אנחנו הרי קוראים בהרבה מרחבים, אנחנו לא קוראים רק במשפט. היכולת לקרוא את התיאור הזה, בעודנו, לא יודעת מה, יושבים על השפה בסלון, ומדמיינים, איך זה נראה הדבר הזה? מה יש במרחב המשותף הזה? מה קורה שם? איך זה מתנהל? לדמיין אולי את עצמנו, מחליפים מישהו שם מהדמויות, אולי את המטפלת, אולי את המטופלת, ולמצוא את עצמנו בתוך הדבר הזה, בדמיוננו לגמרי,
יכול לעזור לנו לגלגל את העולם תוכן הזה, אולי למטבחים הטיפוליים שלנו, אבל אולי לא רק, אולי לחיצה שאנחנו מלמדים בה, אולי לאיזה פורום אקדמי שאנחנו נמצאים בו, אולי דווקא למרחב טיפולי אחר, שהוא לא של טיפול בבישול, אבל הגיליון הזה ייקח אותנו לשם, ברגע שאנחנו יכולים לדמיין את הסלילית לתוך המקום הזה, אז מיד מרחיב את האפשרויות של אנשים להשתמש בזה, ויכול לעזור לנו להגיע לעוד מקומות שאולי לא חשבנו עליהן כאופציה בכלל. אנחנו מרדיחים גם הזדמנות להתחבר. כמו שאמרתי, בהתחלה, התחום שלנו הוא תחום אינטגרטיבי, הוא נולד כתחום אינטגרטיבי, הוא בפני עצמו תוצאה של שלם, שהוא אוסף של מידע שמגיע מהרבה תחומי ידע. אנחנו אספנו לפרק על החושים המון המון ידע מהעולם של ריפוי ועיסוק, בדם ושל התנועה. אנחנו אספנו בפרק על מפגש משפחתי, על ארוחה משפחתית, הרבה ידע מהעולם של עבודה סוציאלית ומהתחום של טיפול משפחתי. ואספנו בפרק של התיאוריות, של הפרק של שמגדיר את תיאוריית יחסי ההזנה לתוך העולם של פסיכולוגיה. בפרק של החומרים זה לגמרי מתוך העולם של טיפול באומנות. זאת אומרת, אנחנו אוספים ידע ומתרגמים אותו לתוך העולם שלנו. אבל יכולים להשתמש בידע הזה גם האנשים שמגיעים למסתורת המזינים לתתחילה. זאת אומרת, אני רואה מצפלת באומנות שתקרא ואולי תבחר להכניס לתוך הסטודיו שלה גם חומרי גישול. או מרפאה בעיסוק שמכירה מאוד מאוד טוב את המשמעויות החושיות והתנועתיות, ושתרגיש שיש פה איזו הבנה רגשית שלא הייתה לה קודם, ושהיא יכולה להכניס אותה לתוך העבודה שלה היומיומית, גם כשהילד מתנדנד על נדנדות וקופץ לתוך בריכת כדורי. המחשבה שאנחנו בתור תחום מתמקם לצד האחים והאחיות שלנו הטיפוליים מתחומים נוספים, כחלק מאיזשהו מערב של מטפלים נוספים, שיכולים להסתכל על המטבח גם אם הוא לא המרחב הבלעדי שלהם, ולהיות חלק מתוך הדבר הזה, היא, אני חושבת, נקודה מאוד משמעותית לתחום שלנו, ולהתייצבות שלנו ביחד. אנחנו אוהבים להיות ביחד, אנחנו אוהבים לקבל ידע מעוד גורמים ומעוד תחומי דת, ולהכניס אותם לתוכנו כחלק מההתפתחות שלנו. אני חושבת שאנחנו גם יכולים להתחבר לעצמנו, כשאנחנו חושבים על סוג החיבור הזה. אם אני מחפשת איזה מין זה, וזה אולי קצת מתחבר לאיך האירוע הזה בישראל הציל, בכל החיבוקים והנשיקים בכניסה, כשבנדיקט אנדרסון מדבר על קהילה מדומיינת, אז בעצם הוא אומר שברגע שאנחנו מגדירים תוכן מסוים, ואנחנו משיגים אותו, ואז אנחנו מצליחים לחסום אותו ולהעלות אותו על עדפות, אז אנשים יקראו את זה, וברגע שמצד גדולה של אנשים יחלקו את אותם רעיונות, הם יעשו להיות קהילה, גם אם הם לא מכירים אחד את השני, חלקכם לא מכירים אחד את השני, כי למדתם בקורסים שונים בשנים שונות, אבל אתם חולשים איזה רעיון משותף, איזה עולם תוכן משותף, איזה משהו שאתם קראתם אותו ואתם חלק ממנו. החלק ממנו זה עושה אותנו לקהילה, וקהילה כזאת שיש לה איזושהי שפה משותפת. השפה המשותפת שלנו היא שפה שמי שמכיר וזה, אני קוראת לה בישולית. בישולית היא בעצם אוסף של תהליכים שקורים במטבח, מחוות, בחירות קולינריות, משאבים שמושקעים בהכנת אוכל, כסימבול לקשר. כסימבול למערכת יחסים. דרך השפה הזאת, אנשים נותנים ביטוי לחלקים של העצמי שלהם, הם יכולים לזהות צרכים בקשורת ובקשר, הם יכולים להגדיר צרכים של מובנות ונראות, וגם צרכים של נפרדות. אני אתן לכם ככה כמה דוגמאות בשביל שאנחנו נהיה מסונכרנים. זה שפה אגב שכולנו מדברים אותה, אנחנו פשוט לא תמיד יודעים לזה שאנחנו מדברים אותה. אני חושבת שכל מי שגדל
בתוך בית כלשהו, ובתוך משפחה כלשהי, גדל בתוך מערכת כזאת, שהשפה בשביל זאת היא חלק מהשיח שלו. כל פעם שהורה מכניס חטיס קטן מהפוסת אוכל של הילד שלו לבית ספר, כי יש מיוחד, והוא ככה שם לו איזה משהו אקסטרה, אז הוא מדבר איתו בשבילית, הוא אומר לו, אני יודע שיש היום משהו, אני יודע שאתה צריך ממני משהו מיוחד, ואני אשאר איתך ברגע הזה. כשילד הוא ספורטאי, והבית מתרגל להכין לו הרפה שמותאמת לצרכים התזונתיים שלו, כי יש לו תחרות מחר, אז ההורים באו ואמרו, אתה מסמן, אתה מתאמץ, אתה קם ב-4 בבוקר לעשות אימון, אבל אנחנו הגב שלך, אנחנו איתך בתוך הדבר הזה שעובר עליך. אני יכולה לתת לכם דוגמה שממש לפני החג, עוד הבן דוג שלי במילואים, היה יום הכשרה ארוך במסגרת של החבר'ה שלומדים לפרויקט של סגירות, וחזרתי הביתה ממש מאוחר בערב, ובדמיוני כבר ראיתי את הפוגרום בבית. ממש ראיתי אותו לנגד עיניי, הבן שלי בן 10.5, עירח שם את כנופיית חבריו, וכל הדרך באוטו דמיינתי לעצמי מה אני הולכת לפגוש כשאני מגיעה הביתה, וקיללתי כללות נמרצות מתוך המחשבה שוואו, ככה נקרא. ונכנסתי הביתה, והוא שטפתי לי, והוא ניקה את המזבח, חטפתי לי סלט. ואמרתי לעצמי, וואו, הוא דובר בשבילית לך. אני הרגשתי, גם בלי שאמרו שום דבר, ובלי שהיינו לדבר הבנים, הרגשתי שהוא אמר לי, אמא, אני בעשר וחצי, אני טיפה, קצת, רואה אותך גם בתור בן אדם, זה לא בתור איף שלי. זה עבר לו, אחרי יום זה עבר לו, תהיו רגועים, זה לא המשיך נורא הרבה, אבל היה איזה רגע כזה של... אפו. זה קרה אתמול. מנשינים עליי פה, זה קורה לו מדי פעם. ילד חמוד שחקה. באותה מידה שאני מתארת חוויות חיוביות של השפה הבישולית הזאת, אז יש לנו גם חוויות יותר מורכבות איתה. אם המטופלת שלי למשל מספרת לי שהיא כל שבוע, המטופלת צימפונית, היא הגיעה כל שבוע לארוחה המשפחתית ביום שישי, בכל שבוע אין אף פעם מנה מתאימה בשבילה. תמיד היא פוגשת את החוויה הזאת, אז גם פה יש לנו הרי בישולית, נכון? או אם יש מטופל שלי עם עודף משקל שנער, שהוא כל כך מתאמץ לרדת במשקל, וכל כך מתאמץ לאסוף את עצמו, וזה כל כך קשה וכל כך מורכב, וכל מגירה שהוא פותח בבית, מחכים שם עברמות של חטיפים ומנצקים, אז זה גם הרי שיח בבישולית, נכון? אז השיח הזה בבישולית הוא שיח מאוד מאוד משפחתי. אנחנו כולנו מדברים אותו, אנחנו לא תמיד מודעים לזה שאנחנו מדברים אותו לא בתור הורים, לא בתור ילדים של, לא בתור אנשים שחיים עם אנשים אחרים. ואני חושבת שהיכולת לראות את הדבר שעומד מאחורי התוצר הבישולי, ולעזור למטופלים שלנו לתרגם מה בעצם אמרתי פה, מה אמרו לי פה, מה הייתי רוצה שהיא. הנה, הנה, אני ממחשה על הבישולית ממש פה. איך הצרכים שלנו באים לידי ביטוי, איך מרכיבי העצמי שלנו יבואו לידי ביטוי, החסכים שלנו, התשוקות שלנו, התקוות שלנו, איך הם יתורגמו לתוצר הבישולי, כי התוצר הבישולי בפני עצמו הוא תמיד טעון במשמעות רגשית, הוא טעון במערכות היחסים שלנו, בקשרים שלנו אחד עם השני בתוך הבית, ואנחנו מדברים את השפה הזאת כל הזמן. היכולת שלנו לעזור למטפלים שלנו להבין מה הם אומרים, וגם מה אומרים להם, ומה הם היו רוצים לעשות, ואיך הם יכולים לעשות את זה, גם עם גשר מעל המילים, כשאנחנו נמצאים בתוך המרחב הבישולי הזה, וקורה משהו כזה, אפילו בתוך המפגש הבישולי טיפולי, ואנחנו מצליחים לתרגם אותו, אז אנחנו יכולים לעזור למטופל, אולי להבין במילים את מה שלא היה ניסן להבין במילים, את מה שהיה רק חוויה, בלי שם ובלי הסבר, ובלי יכולת להביא את הדבר לסודעה ולאבד אותו. אז אני חושבת שזה אולי תשתית מאוד מאוד משמעותית, שהמטבח הטיפולי שלנו יושב עליה, ו...
והיא הלב של הספר, אם אני קוראת אותו נכון. אני רוצה לתת לכם עוד דוגמה לבישולית מתוך הספר. רות היא מטופלת בת 30, היא נרשמה לאחרונה לאפליקציית היכרויות. היא משקיעה חלק בעיקר בנזונה הפנוי והאנרגיה שלה בחיפוש זוגיות. בכל שבוע היא מביאה אל המוסבך דייט לניסוח. כלומר, היא משתפת אותי בתהליך, כל התהליך פה לא אופן מאפייה באפליקציה, הסתכלות ראשונית, שיחה, וכלה במפגש עצמו. חוויית החיפוש של רות מזמנת לחוויות לא פשוטות של חטיפה, דחייה וצניעות רבה. רות מתייסבת במטבח עם כוספה של מוסלטת שהיא מגדלת, המורפות די החדלה. היא מתחילה בעירוב המחמצת עם קמח זמן. השלב הראשון נראה מאוד מסלזל. גם לרות לוקח זמן להתמקד, אך כשהיא מתחילה ללוש את הבצק, הוא יראה שגם התיחה מתחילה להתמקד. אני סופה בפועלת במטבח ומקשיבה. היא מספרת שהיא עזמה בעצמה פנייה לגבר באחת האפליקציות, וכשהוא ענה בידי העניין, הן התחילו להתססר. תראות הלישה של היעילות ונתבסות. במפגש אחר שלנו, היא מספרת שתקסה לטלפון אחרי דייט שחשבה שהיה מוסלף, ותארת את רגעי המימוז והציטייה, עושר העוני ושברון עלי. היא נראית לי פתאום היספה, נעצרת הרבה בלישה, וידיה שוקרות בבסק ונפפות אליו. האופן בו היא לשה, לכבות הגוף שלה תוך כדי העבודה, המנעד של חיוניות והיספות שביוסד בפעולת הלישה, מוסיפים רובד של הבנה למילים שנאמרות ומעמיצים את היכולת שלי להרגיש את החוויה שלה. לבסוף, היא מניחה את הבצק בטבלי, מכסה במגבת לחה ומספרת על הכמיהה שלה לעסוק ברגע אחד, להרגיש איתו בבית, לנוח מהמאמץ האינטנסיבי והשגת עצמה לרעדה. בכל פעם במילים משתנות עולים אותם תכנים, בזמן שלנו מסתיים והיא לוקחת את הבצק שהוא מתאימת לחם ולאפות אותו בביתה. זה רגע שבו אני מרגישה שיותר מכל עולה הפתיב שלה. הייתי רוצה שתצא מפה לסדון קשה ופתיעה, שיגן עליה. כשאני חושבת על רותי הסתובבת בחוץ ללא פעיל, בגמורה, חסוס ובעיר של לחם, משהו מסרס את זה. רות איננה לכם, אישה, אבל אולי בסריצוי. אולי הבחירה חוזרת למשלט שלה לאפות לחם בפגישות שלנו, ולצאת מהם פעם אחר פעם, ללא פעיל. עם בסק חסוף, היא דרכה להביא למפגשים ניצוג של עצמה באופן הזה. אולי מה שהיא מבקשת לדרך הדימוי הזה, הוא שנבין יחד, שנדרש לקרום, ונגבל אותו יחד בנפגשים. ואני חושבת שהמטופלים מדברים בשבילי כל הזמן, ויש לי את הפריבילגיה הגדולה לתרגם עבורם. הנקודה כמעט האחרונה שאני רוצה להתייחס אליה, אבל היא אחרונה, אבל סביסורים נכון בהתחלה ובסוף את הדברים החשובים ממש, היא בעצם ברגע שהתיאורים נכתבו והטכניקות נכתבו ופורסמו ויצאו לאור, והתחום שלנו נחטף בביקורת. לא קל, לא קל. מצד אחד אני מסתכלת ואני רואה בסוף הילד הבחור שלי, התפקוד בשביל הזה. אני לא רוצה שיעליזו אותו, אני לא רוצה שיסיפו ביקורת סשה, ומצד שני אני יודעת שבלי הביקורת הזאת היא לא יגדז, הוא לא יתפתח. ביקורת זה גם דבר מקדם ומגדל, ואנחנו צריכים אותך בתחום שלנו. ולצד הצורך נשמור על הפסילים, האפשרות לכתוב עליו, להוציא את זה הפוסה, להתמודד עם מה שזה יביא, תביא כולנו, בסופו של דבר, גם להתפתחות באקדמיה של הפצוע הזה, ליכולת לרשות אותו בסופו של דבר, למקם אותו בתוך תחומי טיפול אחרים, שנחשב עליהם, מסה של דברים. אני רוצה לפנות אליכם, ולהגיד לכם שאנשים פה שאופים לי להתפחים טיפולים, אתם חייבים לסור על מה שאתם עושים. אם יש לכם איזשהו טיפול מאתגר ומעניין, תכתבו עליו. פיתחתם איזו טכניקה שניסיתם אותה ועשיתם ומשהו קרה שם, תמשיגו אותה. חוויתם בעצמכם חוויה משמעותית שקרתה תעזור כדי עבודה במטבח, תכתבו. אתם לא יכולים לרשות לעצמכם להשאיר את היצירתיות שלכם רק בין כותלי המטבח. ואנחנו צריכים שהדבר הזה ייכתב ויפורסם, ושזה יהיה חלק מהידע שלנו, שנפצר. אני ממש
מחכה לספר הבא, או למאמר הבא, שיתכתב על ידי מישהו, מהאנשים שיושבים פה בוודאי, שיקח את הספר הזה ויגיד, תשמעי, פה, תשכח, זה לא נכון. שיגיד, פה לא מצית את הנושא, יש עוד הרבה מה להגיד על זה. שיגיד, פה פגשתי בדיוק אותו דבר, אבל אחרת קצת. אני רוצה שזה יהיה משהו עם ביטוי אישי שלכם, עם הקו הייחודי שלכם, עם הדיסציפלינה שבאתם ממנה, כי אני חושבת שאנחנו צריכים את זה, אז אני אסיים את הדברים שלי בבקשה. אני מחכה לטיוטות, אני רוצה לקרוא, וזה הטיבון שלנו, ולשאר אנחנו, לשאר הטקסטנדורטי, בתפיסה שלי, את עולם הידע והסור הזה, ואני אשמח להיות ולקרוא את זה, שזה יקרה. אז סדר. תודה. נמרוד? אני רוצה להזמין את פרופסור נמרוד בלוז. נועם, אתה יכול להעלות את המצגת של נמרוד? איפה הילד? הייתי בטוח שתתחיל עם ההספד. כאילו, מי זה? למה הוא פה? מה, למה נגזר עלינו לשמוע את הקרח הזה? טוב, בסדר. אז אני רק אספר לכם שאני מגיע אליכם מהגליל, וזה נדיר שאני מקבל ויזה כל כך דרומה. אבל כשהילד התקשרה, היא עשתה את מה שתמיד כדאי לעשות, היא התחנפה. ואף אחד לא עומד ב... כן, אתה תמיד נורא מעניין וזה. אמרתי, יאללה, בסדר, נשרוף יום עבודה. אבל זכיתי בגללכם לבלות עכשיו עם חבר טוב בשוק התקווה. אז כבר תודה. הסיבה שאני עומד פה לפניכם היא באמת לא ברורה גם לי, אבל אני אנסה להסביר מאיפה אני מגיע. תחומי מחקרי הראשונים בכלל לא היו קשורים לאוכל, עסקתי בדברים אחרים לחלוטין, אבל ב-2007 היה לי הזכות להיות בכנס הראשון העולמי של סלו פוד, אותה תנועה שבעצם מנסה לייצר מהלך אחר על האופן שבו אנחנו מסתכלים על האוכל שלנו. וכמו שחלקכם, אם באמת התחלתם להתעסק בתחום הזה, כבר מבין, השיבוש הכי גדול שיש זה בינינו לבין הדבר שהוא לכאורה הכי טבעי שיש, זה להכיל את הגוף. רובנו לא יודעים מאיפה האוכל מגיע אלינו, שרשרת המזון שלנו היא פגומה בכל השלבים שלה, ואתם כמטפלים מקבלים חלק מהדבר הזה בדמותם של או משפחות לא מתפקדות, או ילדים רזים מדי, שמנים מדי, היסטריים מדי, בלתי מסוגלים לשבת בכיתה. ככל שאנחנו מתעסקים בזה יותר, אנחנו מבינים שלאוכל יש פה תפקיד מאוד מאוד משמעותי. עכשיו, החוויה הזאת בשבילי של להיות שם עם עוד 7,000 אנשים מכל העולם, והם באמת הביאו גם אינדיאנים מהאנדים, הייתה מטלטלת למדי, וכשחזרתי ארצה התחלתי ללמד באותה מכללה קטנה שלימדתי בגליל, התחלתי ללמד קורסים שקשורים לאוכל, אנתרופולוגיה של אוכל, פוליטיקה של אוכל, וזה תפס כמו אש בשדה קוצים. וזה היה מעניין לראות שבאמת יש איזה צמא לדבר הזה. וב-2018 קיבלתי פנייה מאיזה רשת רדיו שאני מודה שלא הכרתי אותה בכלל. אני מניח שחלקכם כן מכירים אותה, נקראת כאן תרבות. ולבושתי לא ידעתי שיש כאן תרבות, לא ידעתי שיש את התוכנית שאחר כך נתתי בה מעל 100 תוכניות. בקיצור, אותו פטיאן מהרדיו שבינתיים כבר הפכנו להיות חברים טובים, גם הוא עבד באותה שיטה שהילד והתחנף אליי ואמר לי, קראתי את הסילובוסים שלך, זה נראה לי נורא מעניין, אני רוצה שתגיש פינה שבועית. ולא ידעתי למה אני נכנס, והפינה השבועית הזאת הפכה להיות משהו שבעצם נורא העסיק אותי, הייתי יושב סופי שבוע שלמים בשביל לדבר 10 דקות ברדיו כדי לא לצאת חנטריש, וכל פעם הייתי צריך להמציא דברים חדשים, אבל בסופו של יום המסע הזה הוביל באמת העמקה והרחבה של הדברים, ולפני כשנה פרסמתי ספר בכלל בנושא אחר ואמרתי זהו, מעכשיו כולי מתמקד בענייני אוכל, ואז פרצה המלחמה. ואז פרצה המלחמה הזאת, והמלחמה הזאת היא
גורמת לנו להסתכל מאוד מאוד חזק על מה שקורה עם אוכל. ואני מתעסק בשנים האחרונות בתחומים שנהיו לצערי נורא נורא חשובים, שזה הסיפור של ביטחון תזונתי. אנחנו כבר לא משתמשים במונח רעב, רעב זה ממילה בנאלית כזאת, זה לא אותם ילדים בביאפרה שאנחנו זוכרים עם התמונות, רעב נמצא כל הזמן בכל מקום, מתחת לעיניים שלנו גם כשאנחנו לא שמים לב, וזה הסיפור של ביטחון תזונתי. עכשיו מה שאני אנסה לעשות בהרצאה הזאת זה לקחת אתכם למקום אחר לחלוטין ממה שהספר שבגללו התכנסתם, במובן הזה שאני רוצה לדבר באיזושהי נקודת מבט סוציו-פוליטית, אנתרופולוגית, על מה בעצם קרה לנו באירועים האחרונים סביב הסיפור של המטבח, ומה שאתם רואים כאן זה ניסיונות בתולים למדי שלי לעשות שימוש ב-AI, באותו מחולל שנקרא בטעות בינה מלאכותית, שם מאוד מאוד מפחיד, וזה משהו שאנחנו נצטרך לחיות איתו ולהבין, והיתרונות שלו למרחב האקדמי, למרות שיש הרבה מאוד טהרנים שחוששים מזה, אני חושב שהם עצומים. אז בואו נרוץ עם הדבר הזה לפני שאנחנו נשחרר אתכם לדבר המרכזי, שזה כבר ראיתי שזה הפסקת הקפה ברבע לחמש. יפה. אז כדי להבין לאן אני הולך ומה אני מנסה לעשות, אז בואו נעשה איזו המשגה תיאורטית של כמה מונחים מרכזיים, ובגדול אני רוצה לדבר על אומה ולאומיות, ומה הרעיון הזה שקושר את הלאומיות, את האומה, לאוכל. כשאנחנו נשאלים היום מי אנחנו, במיוחד אם אנחנו במרחב בינלאומי ולא בישראל, אנחנו מרבית הסיכויים שנענה לא אני אישה, אני גבר, אלא נענה אני ישראלי, אני יפנית, אני לא משנה. חוץ מזה, אם אתה אמריקאי, אתם יודעים איך אמריקאים עונים? ועלתה לכם את החוויה הזאת? אמריקאים אף פעם לא יגידו אני אמריקאי. הם יגידו אני מסינסינטי אוהיו. כי ככה זה שאתה מרכז העולם, אתה לא צריך להסביר יותר מדי. כולם יודעים מה זה סינסינטי, כולם יודעים מה זה אוהיו, זה שאני אמריקאי זה כבר ברור מובן מאליו. אבל רובנו נענה בשם של הזהות הלאומית שלנו. הסיפור הזה של לאומיות הוא סיפור נורא נורא חדש בתולדות המין האנושי, ואנחנו נוטים לשכוח אותו. לא היה קונספט כזה של לאומיות, לא היה רעיון שבו קבוצה של אנשים משתייכת לטריטוריה מסוימת, שיש לה זהות אחת מאפיינת. בואו נודה על האמת, בוודאי במדינת ישראל השסועה של היום, גם היום אין רעיון כזה. זהו רעיון שאנחנו קוראים לו הבניה חברתית. עכשיו, הרעיון הזה נולד, האמת יהיה מי שיכול להראות לכם כיצד הוא נולד גם מאוכל או מחוסר אוכל, ואני מתכוון לדבר הגדול שהתרוצץ באירופה בעיקר ב-1347. ומה שהדבר הזה עשה, הוא הפחית את האוכלוסייה בערך ב-50%. ורוב האנשים שמתו היו אנשים מהמעמדות הנמוכים. אז לפתע פתאום אצולת אירופה נחשפה לזה שאין כוח אדם. הדבר הכי בנאלי, הכי זול שיש, פתאום לא נמצא. ואז באיזה הפוך על הפוך, פתאום עולים רעיונות שמעולם לא ריחפו במוחו של המין האנושי, לפחות מאז מהפכת המזון, הרעיון של שוויון, בין בוודאי שוויון מגדרי ושוויון בכלל בין אנשים. וזה בעצם המקור של תפיסת ההומניזם שהרנסנס מתאפיין בה, ונמשוך את זה הלאה, לפתע פתאום יש רעיון שבני אדם הם שווים, ולא רק שהם שווים, שיש להם זכויות בסיסיות שמגיעות להם. כמו הזכות לקניין, הזכות לפולחן, הזכות לגופם, כל מיני דברים נורא נורא מוזרים, כי אנשים עד אז היו בחזקת חפצים, כמו כל דבר אחר. במהלך המאה ה-18 מתחיל לבצבץ לו איזה רעיון, שהוא מאוד מאוד חדשני, הוא מאוד קשה גם ליישום, שהוא שיש זיקה בין קבוצת אנשים מסוימת למקום שבו היא חיה, סביב איזה קו שתוחם אותה, שנקרא לו לצורך העניין גבול. וזה הרעיון המרכזי שיושב מאחורי אותה תיאוריה פוליטית שבעצם רובנו היום חיים ככה, מי שלא חי ככה די סובל, תסתכלו על הפלסטינאים, של זיקה בין אדם
לאדמה, לקבוצה שנקראת לאום. זוהי האומה, the nation. עכשיו, מי מאיתנו ששפר מזלו, ויצא לו למשל להסתובב בסיור, בצרפת, בתוסקנה, בחיפוש אחרי יין או דברים אחרים, יודע שגם היום, 200-300 שנה אחרי שכבר יש לנו את האומות האלה, עדיין נסיעה של 10 קילומטר יכולה להוביל אותך לדיאלקט שונה לחלוטין, לסוג אוכל שונה לחלוטין, לפעמים לבוז, לשנאה אפילו מקומית בין הדברים האלה. בגרמניה שיצא לי להיות בה בגלל לא מעט, בגלל שלגרמנים יש שילוב נפלא שמתאים מאוד לעולם האקדמי, יש להם המון כסף ורגשות אשם. וזה קר נרחב לפעילות של ישראלים בגרמניה. אז יצא לי להיות לא מעט בגרמניה, ואחד הדברים ששמתי לב, לא שאני כל כך שולט בשפה הזאת, שאדם פותח את הפה, השני ישר יודע מאיפה הוא מגיע. זאת אומרת, גם אחרי שיש לנו כבר מ-1870 את המונח הזה גרמניה, עדיין יש שונות אזורית ודיאלקטית. עכשיו, איך אני מייצר קבוצה שהיא לא הומוגנית? היא לא הומוגנית. איך אני מייצר אותה כקבוצה הומוגנית? איך אני גורם לאנשים האלה להרגיש שהם ביחד? הם אומה אחת. אז אנחנו בישראל יודעים היטב את המלאכה הזאת, אנחנו ממציאים לעצמנו היסטוריה, אנחנו ממציאים לעצמנו סמלים, שנית מצדה לא טיפול, וכדומה וכדומה, עובדים על הזיכרון הקולקטיבי, אבל אחד הדברים, אחד הדברים שאנחנו מייצרים, בין שאר הדברים שמייצרים אותנו ביחד, זה אוכל. ושימו לב, כיצד אוכל הופך להיות מרכיב מאוד מאוד חשוב בחיי האומה. אנחנו צריכים אותו כמו שאנחנו צריכים שפה משותפת, כמו שאנחנו צריכים זיכרון משותף, כמו שאנחנו צריכים היסטוריה משותפת, והאינדיקציה לדבר הזה הייתה למשל לידתם של ספרי הבישול הלאומיים, שזה גם כן תופעה מאוד מאוד מאוחרת. עכשיו, למה צריך לייצר ספר בישול לאומי? כי אני צריך לייצר, אפרופו המטבח הטיפולי והלא טיפולי, אני לא בטוח הילד שיש מטבח שהוא לא טיפולי, לפחות אם אני חושב על מה שקורה אצלי בבית, תחשבו שספר בישול בעצם דרך בעיקר הסוכנת הביתית מייצר זיקה לאומית. זאת אומרת, יש נורא חשיבות לספרי בישול כאלה, כי מייצרים איזה גבול תרבותי סביב העניין הזה, ואנחנו משתמשים במטאפורה הזאת שפה המחולל קצת חרטט את המילים, אבל cooking the nation, כאילו לבשל את האומה, זה מה שאנחנו עושים בעצם, שאנחנו מייצרים מטבח לאומי, וזה כמו עולים שמייצרים את הקהילה המאוד הטורוגנית הזאת, כקהילה יותר הומוגנית. אז הרעיון הזה של לאומיות, שהוא מאוד מאוד חדש, הוא הרעיון שמנחה את חיינו. רובנו, רוב העולם, חי עם הרעיון הזה. ותחשבו מה אנחנו עושים בשביל הדבר הזה, ודאי השנה האחרונה לא צריכה יותר מדי תרגומים על כמות הסבל המשותף, האובדן המשותף שכולנו מוכנים לשלם, או לפחות רובנו מוכנים לשלם, כדי לייצר ולהמשיך לייצר את היצור הזה שאני בכלל טוען שהוא יציר מלאכותי, הוא הבנייה חברתית. והאומה דרך האוכל שלה היא אחד הכלים המאוד מאוד משמעותיים שיש בתהליך היומיומי הזה שבו אנחנו מייצרים את עצמנו כביחד. וזו הסיבה שאנחנו עדים להופעתם של מטבחים לאומיים. עכשיו ישראל היא אומה צעירה יחסית, אבל גם אנחנו טובלים ידינו בתוך הדבר הזה ומנסים לייצר לנו איזשהו מטבח ישראלי. כשיצא הספר האחרון שלי שעוסק באוכל ונתתי הרצאות ככה בכל הארץ, אז אחד ההרצאות הכי מדליקות היה שפים, וזה הדליק אותי כי בתור פרובוקטור ידוע, אז נורא רציתי בעצם להגיד להם שהם לא נורא נורא חשובים, כי אני לא יודע אם אתם שמים לב, אבל התפתחה עכשיו תרבות של הערצת השפים. שפים הם עכשיו מנהיגי הציבור החדשים שלנו, הם גם השתלטו על הטלוויזיה, ואז נפגשתי עם קבוצה של משהו כמו 40 שפים ונתתי להם הרצאה, וכל הזמן התעקשתי להגיד להם שהם לא נורא נורא משמעותיים בעיצוב האוכל הלאומי, זה קצת הפריע להם, מוזר, לא יודע למה,
אבל לא, לזכותם יאמר שרובם קנו את הספר, שזה כבר טוב, אבל הייתה שם אחת שהיא כתבת אוכל מהארץ, אישה סופר סופר חריפה, כאילו אי אפשר לבטל אותה בקלות, לא, חוץ מזה אני לא, אני כמו הילד, אני לא מדבר על המטופלים שלי, והיא התעקשה איתי שיש דבר כזה, שיש דבר כזה מטבח ישראלי, ואני, זה חרפן אותי, אמרתי לה, למה את מבזבזת את הזמן? זה אתה השקעתי חצי שעה בלהסביר לך שזה המצאה. אז היא אומרת לי, היא אמרה, נורא יפה, ואמרתי לה, את צודקת 100%, היא אמרה, זה חשוב לי, כי זה מסרטט לי את הגבולות של מי אני. וזה בעיניי אחת ההגדרות הכי יפות שקיבלתי אי פעם, ללמה זה חשוב שיהיה או לא יהיה, אבל לפחות הוויכוח, הבנתי את הלגיטימיות של הוויכוח, כי אני נשאל המון פעמים מה זה מטבח ישראלי, ואז אני צריך להתחיל בהרצאה נורא נורא ארוכה, למה אין מטבח ישראלי. כי אני חושב שאנחנו צעירים מדי לדבר הזה. אז בסדר, אז לחלקכם זה אולי תשובה טובה, ואני בהחלט חיבדתי אותה על איך שהיא הציגה את זה, והתקדמנו הלאה. אז הבנו קצת את ההמשגות שניסיתי לומר, וזו הסיבה שכאשר אנחנו מייצרים את האומות, אז מהר מאוד גם התחלנו לייצר ספרי בישול, ואחד המאמרים הכי חכמים שנכתבו בעניין הזה, של ארג'ונה פדוראי, מראה בדיוק את תופעתם של ספרי הבישול במקרה הזה בהודו, כביטוי של יצירת הלאומיות. במקרה שלנו ההתחלות היו כבר בתקופת המנדט, תקופת היישוב העברי, מה שאתם רואים כאן זה אחד הספרים הקנונים מאז כיצד לבשל בארץ ישראל, ותחשבו על כל מה שאמרתי, על מה עושה ספר בישול כזה, תחשבו על חבורה שהם רובם עולים חדשים, הם לא יודעים איך להתנהג, ולפתע אומרים להם כיצד להיות ישראלים, ונותנים להם גם מניואל כזה, זאת אומרת אם תבשל חומוס, אם תעשה חציל, ולגברת מאייר הזאת היה באמת תפקיד מאוד מאוד מרכזי בעיצובו של מטבח, מטבח לאומי ראשוני. וכך תחשבו על המשפט האחרון שכתבתי כאן, כיצד המטבח, שאני חושב שזה קצת מתכתב עם הדברים שלשם כך התכנסתם היום, כיצד המטבח הוא בעצם מקום לא רק לתחזוקת הגוף אלא גם לתחזוקת הלאומיות, לתחזוקת האומה, ודרך המטבח אני מתחבר לסוגיות לאומיות הרבה יותר משמעותיות. ועכשיו קורה הדבר הזה, עכשיו קורה הדבר הזה שלא רק שלא יצא ממנו אלא אתם פה שקועים בעולמה של תורה, ובדרך שמעתי קצת חדשות ואנחנו בווחד יום שבאמת לא ברור לאן הוא הולך, אנחנו ממש לא רחוקים ממה שהתמונות המזעזעות האלה מדגימות לנו, ובכל מקרה השביעי לעשירי היה אירוע קטקליזמי, אירוע רעידת אדמה אמיתית בחיינו, בחיי המדינה שבה אנחנו חיים, מהמון המון סיבות. ובעיקר הדבר שרובנו עוסקים בו כל הזמן באובססיביות הוא תחושת החדירות, העובדה שיצרנו לעצמנו גבולות, חשבנו שבתוך הגבולות האלה לא נצליח, זאת אומרת לא יצליחו לפגוע בנו, והנה פגעו בנו בתוך מה שחשבנו שהוא הדבר הכי מוגן. זאת אומרת, רמסו לנו את כל מה שקיבלנו, האמנו, הסכמנו בינינו. אני חושב שזה הדבר הדרמטי ביותר שקרה לנו בתוך הסיפור הזה. האירוע של השביעי לעשירי, שהוא רחוק מלהסתיים, העלה על פני השטח המון סוגיות. ואחד הסוגיות המרתקות שהוא העלה זה בעצם בנקודה שבה פתחתי, שזה הקשר בין לאומיות וקולינריות, ומהר מאוד לתוך המלחמה, ממש בימים הראשונים, כבר התחיל אותו מסע של דלגיטימציה של כל מי שתומך בישראל, ובמקרה הזה מה שאתם רואים כאן זה חרם שנעשה בפרלמנט הטורקי, שהוא ללא ספק אחד הכוחות הכי אנטי ישראליים בסיבוב הזה, בגלל טייב רג'יפ ארדואן, נשיא טורקיה, והחרם הוביל להפסקת השימוש בקוקה קולה,
מדוע הפסקת השימוש בקוקה קולה? כי קוקה קולה ממשיכה לעבוד עם ישראל, וזה איזה איתות של אתם עובדים איתם, אז אתם לא יכולים לעבוד איתנו. זאת אומרת, אנחנו יכולים לראות כיצד מזון הוא מאוד פוליסמי, הוא מכיל המון המון משמעויות, יש בו הסמלה מאוד מאוד גדולה, אני מחרים קוקה קולה, אני בעצם מחרים את מדינת ישראל. ואחד הדברים, אני מודה שמתוך הטרגדיה תמיד צומחים גם דברים מאוד משעשיים, אנחנו שנייה אחת יכולים לשכוח את המציאות, ואחד הדברים שהתרוצצו בפייסבוק שנורא תפס את תשומת לבי, זה הברוצ'י כזה, שאני חושב עושה את ההרצאה הזאת ב-30 שניות, אני מקווה שגם תשמעו, איפה האיש האמון פה על הזה, יהיה, ישמעו, נקווה לטוב מה שנקרא, נתמנה בלחיר, יפה, אז תסתכלו בדחקה כזאת, איך הוא בעצם נוגע בכל הסוגיות שאני עד עכשיו העליתי לפניכם. אין דברים כאלה, אין דברים כאלה. חזרה מקניות, שמה לי בסקית הזאת את כל האויבים שלנו, חומוס לבנוני, זיתים סורים, אורז פרסי, אלוהים ישמו, ג'חנון תימני, קפה טורקי, פול מצרי, השם יעזור. מה זה? או, בבקשה, לפחות הקוסקוס ישראלי, לפחות זה. גם קוסקוס במקום לאכול נורמל, אני אוכל מסקית. עכשיו, זה באמת נורא נורא מצחיק, רק שזה לא מצחיק. ברור לחלוטין שהחומוס עצמו אין לו לאומיות, אין לו זהות, זה אנחנו מייחסים לו את העניין, אבל זה, הסרטון הקצר והמצחיק הזה בעצם נוגע עד כמה הוא משמעותי האוכל בעיצוב הזהות הלאומית שלנו. עכשיו, סליחה, יפה. עכשיו, אחד הדברים הכי קשים אני חושב שרובנו היו צריכים להתמודד איתם, היה הסיפור של מה שאנחנו עדיין חשים, שהמדינה לא מגיעה לאירוע. זאת אומרת, הקריסה של השביעי לעשירי התבטאה גם בזה שכל הזמן חיכינו למדינה. כל הזמן חיכינו למדינה, שהמדינה תיכנס פה לתוך הדבר, והמדינה לא נכנסה. מה? נכון, זה בדיוק העניין. עכשיו, בתור גבר, מה שמשתמע זה מוגבל רגשית ואטום, אחד הדברים שאני לא מרשה לעצמי עד היום זה לראות שום דבר מהשביעי לעשירי. אני פשוט יודע שאני לא אעמוד בזה. ואני אומר את זה כי במעט, בזנבות של הכתבות שאני עוד מרשה לעצמי לראות, כל הזמן חוזרים לשעות האלה שבהם כל הזמן חיכו, חיכו למשהו, והוא לא הגיע. המדינה בכלל לא הייתה שמה. ולתוך הוואקום הזה, אחד התופעות שכולנו נשאבנו אליה, כולנו אולי זה מוגזם, רובנו נשאבנו אליה, היה הסיפור של לבשל. לגעת באוכל, להכין אוכל, ברמות אובססיביות כאלה, שזה פשוט היה מדהים. ואחת התופעות הכי בולטות היו החמלים לבישול. והחמלים לבישול באמת נכנסו לתוך הוואקום הזה שהמדינה השאירה. עכשיו, אני לא יודע איפה אתם הייתם, איפה אתם הסתובבתם, בכל מקום היו חמלים לבישול. ולחמלים האלה התנדבו אנשים ונדבו רשתות מזון וחקלאים נדבו מזון שלהם. הנה למשל אסיף. אסיף זה מוסד שכדאי להכיר למי מכם שככה ימשיך עם הסיפור של מטבח טיפולי. אסיף זה יוזמה תל אביבית, אנחנו נסלח להם על זה, וזה יוזמה תל אביבית במובן הזה שהתארגנו כמה חבר'ה, אנשים שמבינים באוכל, בעיקר בגסטרונומיה, ויצרו מרכז לקידום תרבות אוכל. קוראים שם דברים מאוד מאוד מעניינים, או לפחות קרו, בזמן האחרון אני קצת פחות מחובר לזה, אבל באמת ככה איזה מהלך מאוד מעניין, ואסיף מתארגן, והם אחד החמלים הראשונים שמייצרים כמויות גדולות של אוכל מתחילת המלחמה. פה אתם רואים איזה כתבה שלקחתי מהעיתון, שבו הם בעצם אומרים, דרך האוכל הם הגיעו ללבבות שלהם, ובמקרה הזה אתם רואים פה את פאנל העובדות של אסיף באיזה הפסקת לוגיסטיקה שכזאת וארגון המצב. אבל הם לא היו היחידות. יפית וקרין, אני מודה, לא פגשתי אותם מעולם, גם הן, שימו לב לאיזה הישגים הם מגיעים, הם מארגנים 2,000 אנשים שמייצרים אוכל במשך
זמן רב מאוד ב-40 נקודות בארץ. הם לא לבד. עכשיו תראו, ככה נחבר את העניין הזה ונעשה איזה ביקורתיות לדבר הזה. הם מספרות על מה הם עשו, הרבה לוחמים אסירי תודה על כך שלא התעייפנו, ולמרות שעברו כבר 4 חודשים, החמ"לים שלנו ממשיכים לתפקד בכל הכוח, אומרת יפית. עבורנו זה שליחות ונמשיך בכך עד סוף המלחמה. החלום שלנו הוא להכיל, לטפל, לחמם את הלב לכל החיילים בגבולות. האתגר היחיד הוא שעם הזמן נקשרנו לפלוגות השונות וכואב לנו מאוד לשמוע על העבדות הקשות בקרבות. ואחד הטוקבקיסטים, כתבה מפורסמת בעיתון, כמדומני סיינטיפיק ידיעות אחרונות, אבל אני לא בטוח, ואחד הטוקבקיסטים, מגיוון בעברית, כותב שמה, למה בעצם צריך את מוסדות המדינה אם אני משלם 50% ושום דבר לא קורה? ואני חשבתי שזה הרע מאוד מאוד לעניין, ולכן גם הבאתי אותה. ומה שאני מנסה להגיד זה שהאובססיה הזאת, הדחף הזה של לבשל, לגעת באוכל, לחלק אוכל, להכין אוכל, הוא בעצם, וכאן אתם צריכים לחשוב על ההמשגה שעשיתי בהתחלה, הוא ניסיון לסרטט מחדש את הגבולות של הלאומיות. הלאומיות נפגעה. ואנחנו מסרטטים אותה מחדש דרך העיסוק שלנו במטבח. בכל התחנות השונות האלה. ואחד הפרויקטים היותר מעניינים היה פרויקט של תיעוד החמ"לים שעושה צלם בשם חיים יוסף, ופה הוא מסביר למה הוא עושה את זה. הוא אומר, זה הרגיש לי שאנשים מבשלים בחזקת להיות או לחדול, להרגיש יעילים, בעלי ערך ולא לשקוע. אתה עושה משהו בשביל מישהו, זה נורא מחזק. הרגשתי שאם אני לא יוצא כמה שעות ביום החוצה ומצלם, אשתגע. והיה לי גם חשוב להתעברר מהחדשות ולחזור הביתה לבנות עם אוויר בריאות שלא יחוו אבא בהלם. רציתי להרגיש חיוני, לתת ממה שיש לי לעולם. מה שקורה פה הוא אירוע היסטורי חברתי בקנה מידה גדול. וזה התיעוד שלו, תמונות באמת נוגעות ללב, מקסימות, מרתקות. הוא מצלם את כל החמ"לים, הוא נדמה לי עבד בחמ"ל של מסעדת האחים, מי שמכיר באבן גבירול. יפה. אז ככה התמונות באמת מקסימות. עוד אזכור של הדבר הזה, במקרה הזה דנה מלמד שכותבת בארץ, מדברת על קיצ'ן 94, ושוב הרעיון הזה של מה זה להוציא מנות מזון, בתוך האפלה הזאת שאופפת אותנו קיים אור גדול שנותן הרבה כוחות ותקווה שאני המשגתי כסרטוטה מחדש של האומה. עכשיו אחד הדברים שקורים לנו, נורא התחלנו להתפייט על הנושא של אוכל ואנחנו נכנסים פה יותר לעולמות הרגש והסתכלתי על מה בישלו ומנות מאוד מאוד ככה בסיסיות ופשוטות, לא מתוחכם, סליחה שאני פה טהרן, אבל לצערי הרבה מאוד בשר, הרבה מאוד בשר, כמויות פסיכיות של בשר, עד כדי כך שבתקושב מסוים אספתי הודעות שנשלחו בכל מיני פורומים שבו חיילים כותבים תפסיקו לשלוח בשר, אנחנו פשוט זורקים אותו לפח. עכשיו זה לא סתם, מי שנכנסת לענייני אנתרופולוגיה של אוכל בשר, זה יש לו המון מאוד משמעות, אבל זה רק אומר שיש לכם עוד המון עבודה בלחנך אנשים באיך צריך לאכול. יפה. זה מתוך היישוב שלי, אני גר ביישוב קטן בגליל, שגם בו אנשים נורא נורא רוצים ורצו להרגיש חיוניים וחשובים, או לפחות תורמים, ואז אנחנו מקבלים ידיעה שפשוט, אני חייב להגיד, הממה אותי. עכשיו מכיוון שאנחנו יישוב קהילתי וגם ככה אני פרסונה נון גרטה שם, אז לא הגבתי לזה, לא הגבתי לדבר הזה, אבל זה חרפן אותי, כאילו חבר'ה בגליל התארגנו כדי לייצר חמ"ל, כל הכבוד להם באמת, מזמנם החופשי והכל, אז מה הפעולה שאני צריך לעשות עכשיו? אני צריך לספק להם אוכל. סליחה שנייה, אני יוצא כמעט כל יום מהבית, אני לא ראיתי שמישהי מכן שולחת לי סנדוויץ', אבל אני יוצא מהבית, כאילו החיבוריות הזאת היא פשוט היממה אותי ואני חושב שהיא כאילו שמה זרקור על איפה אנחנו נמצאים הדבר הזה עם הטירוף הבלתי נשלט של כן כן הם עושים למען הכלל אז בואו נבשל להם כבר.
עכשיו אף אחד לא עשה שום דבר, כאילו אף אחד לא התנגד לזה, אף אחד לא, זה כן, שלחו להם עוגות, אני יודע, כל פעם אני מחדש מקבל איזה כל מיני הודעות כאלה מוזרות. יפה. עכשיו למה זה? חוץ מסרטוט גבולות האומה, אוכל מייצר, מאפשר שליטה, ואני מתנצל שאני לרגע אחד דורך פה על הדומנה שלכם, לא שאני מבין בזה משהו, אבל אוכל מייצר שליטה. וזה הדהים אותי הקטע הזה, היא מפרסמת התמונה, היא מפרסמת התמונה שזה, תסתכלו על זה, זה פשוט טונות של אוכל, ואז היא אומרת, תגידו, זה מספיק? יפה, כן. עכשיו היה גם פוליטיקה פנימית בתוך הסיפור הזה, אני לא יודע אם אתם זוכרים, ממש בימים הראשונים מסעדת האחים שולחת 2,000 מנות ללוחמים, שבאמת עוד לא היה שום דבר שם, הצבא עוד לא הגיע ללוחמים שנשארו שם, ועוצר אותם רב ברבנות הראשית ולא נותן להם להעביר את האוכל. שזה שוב מעלה סוגיות ושאלות של מי אנחנו פה בכלל, ומה היה הערבות ההדדית, ואיך מייצרים את הגבולות, ואם יש דיאלוג, ואפשר בכלל לעשות דיאלוג בתוך הסיפור הזה. לא צריך לענות, כי אני רק מאיר על זה הערה. זהו, אז הנה האחים לנשק הוציאו גם פרסום לעניין הזה. לא, זה בסדר שהרגש צורך לענות, זה השתנה. אני לא חושב שמישהו צריך לתרץ פה את מעשיו, אלא אני פשוט מצביע על איזו תופעה שאני אומר, בואו נראה בעצם מה קורה שם, מה היא בעצם אומרת לנו כמי שמסתכל על אוכל. תופעה נוספת שהתרחשה היא התופעה של נוסטלגיה, וכאן אני מתחיל במה זה נוסטלגיה. נוסטלגיה זו מילה מהיוונית שמשמעותה האלגוס, שזה כאב או ערגה למשהו, והנוסטוס, שזה לשוב הביתה. נוסטלגיה זה הרעיון הזה שאני קמה לאיזה משהו שכבר אין לי אותו, או כמו שאנחנו אומרים בציניות, נוסטלגיה זה כבר לא מה שהיה פעם. יפה. עכשיו איפה אני רואה את הנוסטלגיה? אחד הדברים שהתחילו לבשל זה מנות שהיו עושים בקיבוצי העוטף. זה גם כן רעיון מעניין של עצמו, זה הסאדו של אורנר והתפוחי האדמה של יד מרדכי וכדומה וכדומה וכדומה, זאת אומרת איזו התחברות לאיזה משהו שנלקח מאיתנו דרך מנות המזון האלה. יפה. תופעה נוספת הייתה מה שאני קורא לה הגסטרולאומיות, זאת אומרת הלאומיות המוגזמת דרך החיבור לאוכל, אז כמובן חלות בצורות של מגן דוד והוראות הפעלה שהיו נפוצות בעיתונים, זה לדעתי זה השיא, זה באמת ראיתי את זה, אמרתי זה כמו שאמר האבא של יעקב בסיפור של מאיר שלו וסב, זה אלוהים קופץ מעל הפופיק של עצמו. זה באמת, אתה מסתכל על זה ואתה אומר, מה נסגר אתכם? בדיוק. אבל זה הסיפור, זה כיצד אוכל הוא באמת מרכיב כל... יכול להיות. יפה. והיו גם קטעים מצחיקים קצת, לא יודע אם אתם זוכרים, שהתחילו החוטים להפציץ אותנו, אז איזה צמד ישראליות תימניות יוצאות עם הדבר הזה. האמת שזה תפס תקופה מסוימת, אחר כך כבר התרגלנו גם לטילים של החוטים, אז ירדנו גם מהסיפור הזה, מהתימניאדה הזאת. זהו, זה הנשים היקרות האלה והוואטסאפ שהם פתחו. התגייסות לכל התימניות, אם יש פה באולם, אז זה עדיין תקף, אני משאיר את המספר על ה... יפה. עכשיו, מזון הוא נשק לאומי כמובן, ואנחנו התחברנו למזון בדרך לסרטוט הגבולות המחודשים, גם דרך הגיבורים שיצרנו מתחילת המלחמה, ואחת מהן הייתה אותה גברת מאופקים, אופקים? סדרות? אופקים או סדרות? תודה, אופקים. יפה, כן, רחל, שהצליחה לייצר שם איזה דינמיקה מעניינת עם המחבלים דרך העוגיות, ואז תדע כל אם עברייה להכין עוגיות של רחל עם ה... אחד הדברים הכי מעניינים שבשבילי היה אושר גדול, כי אני עובד בשנים האחרונות על לנסות ולשנות את היחס לחקלאות הישראלית, היה פתאום כולנו נהיינו פלאחים.
אנשים שלא יודעים למצוא עגבניה בסופר התחילו להתנדב בשדות חקלאים ולהתחבר מחדש למוצא המזון. בעיניי זה אחד הדברים הכי, אם יש, אפשר להגיד את המשפט העקום הזה, אם יש משהו מבורך בטירוף הזה שאנחנו עוברים, זה הסיפור הזה. אני משתתף בכמה מיזמים כאלה, אחד מהם זכה עכשיו אפילו בפרס, מאדמה לאדם, שבו אנחנו פשוט מחברים אנשים שרוצים לחקלאים שצריכים עזרה. ואחד הדברים שיכולתם לראות את כיצד הלאומיות והאוכל מנצחים אפילו את הקפיטליזם פה, שפתאום כולם התחילו לדבר על תוצרת ישראלית. ופתאום ראינו, עכשיו אני לא יודע מה אתם יודעים, אבל רמי לוי הוא אחד הכוחות הכי הרסניים לחקלאי הישראלי. חקלאים מדווחים לי ברעיון על רבי רעיון, על גבי רעיון, כמה רמי לוי הוא דורסני בעצם, ומוריד אותם למחירי רצפה בגלל העוצמה שיש לו של הריכוזיות, ופתאום פה הוא מתחיל להיות פטריוט גם הוא, מדוע? כי בזמן המלחמה הכל הרבה יותר חד, הכל הרבה יותר תוקפני, ואז שהוא התחיל לייבא עגבניות מטורקיה בתחילת המלחמה, כאן בפעם הראשונה הציבור הישראלי שתמיד טוען על עצמו שהוא לא פרייר, ולדעתי אנחנו אחד הציבורים הכי פריירים בעולם, הצרפתים יוצאים לרחובות על סנט אחד שמעלים להם את הדלק, אצלנו יוקר המחיה הכי גבוה בשוק המשותף בוודאי, ואנחנו הכל בסדר. אז פתאום פה נהיינו פטריוטים, התחלנו להבין בין עוקצים, בין עגבניה שמגיעה לפה לעגבניה שמגיעה משם, יפה, זה חלק מהסיפור. ואז אם תשימו לב שאתם הולכים לרשת המזון הקרובה למקום מגורכם, ואם אפשר לא ללכת לרשת מזון, אז בכלל הרווחתי משהו בהרצאה הזאת, ללכת לחקלאי קטן, ליצרן קטן, פתאום הכל עם שלטים ירק ישראלי. זה חדש לגמרי, זה לא היה בכלל. כי עד עכשיו הקריטריון שהנחה את כולנו היה מה? איפה יותר זולי? לא עניין אותי החקלאי בערבה שנמק, או החקלאי בעוטף. אותי עניין לשלם חצי שקל פחות על העגבניה, ופתאום עכשיו, בעיתות המשבר האלה, שהכל מעורער, אנחנו מסרטטים את עצמנו מחדש, דרך זה שאנחנו קולגיאליים וליברליים. שימו לב לדימוי הזה, הוא חזק נורא, במסגרת ההתקדשות האינסופית שלנו עם טורקיה, שרק קיבלה עוד טוויסט השבוע, האיור המדהים הזה של העגבניות הטורקיות שהופכות לדם בעצם על הדגל הטורקי כביטוי לדבר הזה. יפה. זה למשל, קראתי לזה פטריוטיות במרכול, ביישוב קטן בעין שמר, הם הודיעו שם, אנחנו מצטערים, אין היום סחורה מסוימת כי לא מצאנו סחורה ישראלית. בחיים לא הייתם שומעים ידיעה כזאת לפני המלחמה, אין מצב בכלל. יפה. משך את ליבי באחד מעיתוני סוף השבוע, עשו כתבה עם מפונים. באמת דרמה שמתרחשת לנגד עינינו, אנשים שכבר חודשים ארוכים עזבו את ביתם בדרך כלל המרווח עם גינה למגורים בחדר במלון של 20-24 מטר רבוע. לא מזמן יצא לי להיות לילה אחד במלון תל אביבי עם זוגתי, ואמרתי לה בבוקר, נראה לי שאנחנו לא היינו עומדים במלחמה הזאת אם היינו צריכים להיות מפונים. זה פשוט בלתי נסבל. ומראיינים אותם, איך אתה מרגיש, ככה אנשים מכל מיני יישובים, וכולם איכשהו בסוף מכוונים את התשובה שלהם למה? למה הם הכי מתגעגעים במטבח? ואיך המנות שהם לא מייצרים עכשיו שוברות אותם, והם רק רוצים לייצר מחדש את המנות האלה כדי לייצר לילדים איזה סוג של נורמליות, איזה סוג של חזרה לשגרה. זאת אומרת האוכל הוא נורא נורא חזק, זה אני חושב הדבר הכי חזק שפגשתי שם. הסיפור הזה של סתם איזה מנה ביתית, היא לא חייבת להיות מתוחכמת, אבל היא כולה מסמלת את כל מה שאיבדתי, איבדתי בדרך. וואלה. אוקיי. יפה. אז בואו נסכם את המסע הקטן שעשיתי איתכם כאן.
מה שהתמקדתי בו בהרצאה הקצרה הזו זה כיצד דרך המטבח אנחנו מסרטטים מחדש את גבולותיה של האומה. דיברתי על הקטע של מה זה בכלל אומה כיצירה מדומיינת ואיך צריך, איך מתחזקים אותה, איך מייצרים אותה, ואז התחלנו לדבר על מה קורה שזה מתפרק. אז הבישול הוא דרך להתחבר מחדש לדברים שהתרגלנו אליהם, להבניות שהכרנו, ודרך גם לייצר סולידריות. עכשיו, מה זה סולידריות אם לא בעצם לייצר אומה מחדש? באיזה יקום אתם יכולים לדמיין תל אביבים מביאים עקרות בית מהעוטף ונותנים להם לבשל ואוכלים את האוכל שלהם אצלהם בבית? נראה לי מצב לא לגמרי טבעי בתוך הסיפור. מטבח, כמו שרובכן יודעות כבר, זה באמת מרחב של עשייה, וזה אפשר להמון מאוד אנשים לעשות משהו בתקופה שפשוט עמדת וטיפסת על הקירות, ולכן ראיתם את כל החמלים האלה. כאחד התופעות של התחברות מחדש ללאומיות נוצרה אותה תופעה שקראתי לה גסטרולאומיות, זאת אומרת החיבור ללאומיות דרך הקיבה, דרך יצירת הגסטרונומיה. והסיפור הזה של מטבח כאלמנט נוסטלגי שדרכו אני חוזר לשגרה וחוזר למה שהייתי רגיל לו. תודה רבה. חבוד. יפה, ההרצאה הצליחה. מתפעלת. תודה, אפרת. אנחנו נאסוף לעצמנו שאלות ומחשבות משותפות סביב התיאורי מקרה ביחד ונעשה אותם בפאנל. בסדר, אני בטוחה שיש לכם שאלות ומחשבות. בוסמת, את מצטרפת? אז זאתי בוסמת אליהו, וגם היא מטפלת בבישול ומטפלת באומנות, ובימים כתיקונם היא עובדת בגני תקשורת וגם מלמדת את הסטודנטים שלנו פה איתנו באונו וגם בסדרות, ואני שמחה שהיא פה תספר לנו על ההתנסות שלה. בזכות הילד, המנטורית האינסופית, ואין פה בכלל. אז שלום לכולם, אני בוסמת. והיום בחרתי לדבר איתכם על מרחב בישול שבעצם נפתח מיד אחרי השביעי באוקטובר. רגע, איך אמרת לי שאני מזיזה? אוקיי. בעצם בשביעי באוקטובר הקיבוץ שאיתו עבדתי ניצל בנס. תושבים שלו פונו למצפה רמון, משפחות גדולות, משפחות קטנות, שוכנו בחדרי אכסניה קטנטנים, עם קומקום חשמלי, או חדרי מלון. הקיבוץ בעצם היה בהלם מוחלט, תחושת שבר, משבר, אובדן, חוסר אונים מאוד מאוד גדול, ואני למעשה פגשתי אותם במקרה. אני הגעתי למצפה רמון כדי להסיע חברה שלי ביום הרביעי למלחמה, הסעתי את חברה שלי לאיזשהו סטודיו פתוח שנפתח במצפה רמון, אמרו לי שיש סטודיו פתוח והיא התנדבה, ואמרתי אני אקח אותך, למה שתיסי באוטובוסים, יש מלחמה. כמו שהגענו לשם, מסתבר שמי שהפעיל את הסטודיו הפתוח הייתה חברה מאוד טובה שלי, ואמרה לי, את נשארת פה, קניתי מברשת שיניים, זוג תחתונים בעלונית, ונשארתי חודשיים במצפה רמון, עם גיחות הביתה. ובעצם ביום הראשון שעבדתי שם, אז ככה עבדתי בסטודיו לאמנות, סידרתי צבעים, עבדתי כבר קצת עם הכלי הרשמי שלי, שזה מטפלת באמנות. מהר מאוד, ממש ממש מהר מאוד, באותו יום כבר הגיעה מישהי לסטודיו, אישה מבוגרת, ואמרה לי, אחד הדברים שאני הכי מתגעגעת אליהם, והכי קשה לי, זה שאין לי איפה לבשל. אני לא יכולה לבשל, אני לא, יש לנו קומקום חשמלי בחדר, אני עבודה. די מהר, תוך כמה שעות אמרתי, רגע, משהו פה לא מסתדר לי, אני יכולה לעבוד בסטודיו פתוח, אבל
הכלי שאני מכירה ויותר יכולה לדבר את השפה שלו זה בישול. למעשה הקמתי מטבח במשך, ב-24 שעות שאחרי זה, בלילה עוד השגתי דרך הקהילה קירה חשמלית, מיקרו, טוסטר אובן, דברים כאלה, ובעצם יצאתי לדרך עם מטבח שהוא היה מין מרחב טיפולי. המטבח התחיל באמת בצורך של התושבים, אבל הרבה מאוד, או מהר מאוד הבנתי שההבנה שלי של מה הצורך שעולה שם יכולה לסייע ולעזור. ממשברים קודמים של הקהילה, הם הבינו שאם מציעים משהו, הם מיד לוקחים. הם היו בסבב הקודם, בפסח, שלפני זה הם כבר פונו פעם אחת למצפה רמון, והם הבינו שכל דבר שנותנים להם הם חייבים לקחת לטובת הקהילה. וכשאני באתי ואמרתי למזכירת הקיבוץ, בואי נפתח מטבח, בואי נעשה איזשהו דרך, משהו דרך טיפולית עם בישול. היא אמרה לי, ברור, בטח אני מיד מסדרת לחדר, ונתנה לי את הזנב של החדר אוכל, בתוך החדר אוכל איפה שכולם אוכלים, היא אמרה לי, שם בפינה, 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 תשימי שולחן, יהיה לך מטבח, יהיה לך קליניקה. אוקיי, ככה היה בעצם המטבח הטיפולי, אם אספנו מהר מכל הקהילה, דרך הקואופרטיב של מצפה רמון, קצת מצרכי מזון, הביאו לי, מנהלת האכסניה הביאה לי קרש חיתוך ושני סכינים, אמרה לי, בבקשה, מטבח, ככה זה התחיל, למעשה זה ממש, זה היה הדבר הראשוני, ובעצם המטבח הזה למחרת סודר מאוד מאוד נחמד, היה שולחן, גנבתי פרגוד מקופת חולים מכבי שעבדה שם, לקחתי פרגוד והיה לי גם פרגוד כזה שהסתיר קצת את המטבח, וחיכיתי לאנשים, ואף אחד לא בא, אף אחד לא בא, ממש, עשיתי בצק והכנתי את הדברים, אף אחד לא בא. אחרי בערך 3 שעות הגיעו שתי נשים מבוגרות, ואמרו, באנו לבדוק מה קורה פה. ובעצם הם התיישבו, והתחילו לעבוד. הדבר הנחמד שקרה זה שהם התחילו לבשל, והתחיל להיות ריח, ואז קצת התחילו אנשים להסתקרן ולבוא. הנשים בעצם באו עם איזשהו רצון של לשחזר, לשחזר דברים שהם עשו בבית שלהם, לשחזר דברים שהם הכירו, להחזיק איזושהי שליטה ואחיזה במשהו קטן שפעם הם עשו לפני 4-5 ימים שהיה בית שלהם וכבר אין בית, משהו כזה, והם התחילו לעשות דברים קטנים וגם אמרו אנחנו ניקח את זה, זה יהיה לנכד שלי וזה יהיה לחמודה, לקלה שלי, וזה ממש אספו דברים. כשהם למעשה עזבו, הקבוצה הבאה הייתה קבוצה של מתבגרים, הגיעו 2, קבוצה, קבוץ, קטנה, הם הגיעו 2 מתבגרים שבעצם הובילה אותם בכוח איזושהי מישהי שמונתה מהר מאוד להיות האחראית נוער, ובעצם היא אמרה, תקשיבי, אני מכירה אותם, אני יודעת מי הנוער, אני אביא לך את הילדים, ואת תנסי להכניס אותם למרחב הזה, הנוער שם חווה משהו, משבר נורא נורא קשה, משהו שהם לא הכירו, הם שוטטו בלילות במצפה רמון, הם היו בתחושה ממש של, של, של אובדן, שמשהו שם נגזר מהחיים שלהם והוא לא ברור. ההורים דיווחו על זה שהם באמת לא מצליחים לדבר איתם, הם לא יוצאים מהחדרים, הם ישנים בחדר כל היום, הם ממש לא יוצאים מתחומי האכסניית הנוער. הם סרבו להגיע לשיחות עם עובדות סוציאליות או עם פסיכולוגיות, ולמעשה אחד האינסנטיב ששכנע אותם להגיע היה שבואו נכיר לכם בשעות שתגיעו למטבח, נכיר לכם בזה כהתנדבות למען הקהילה. אוקיי, בסדר. אז הם, בפעם הראשונה הם ליוו איזושהי אישה מבוגרת, שני בני נוער, ליוו אישה מבוגרת וישבו איתה, וככה זה התחיל. מהר מאוד ההתנדבות הזאת נעלמה, אבל לפחות הם נשארו. בעצם הרעיון בלהקים את המטבח הזה היה לאפשר איזשהו חיבור. לאפשר איזשהו חיבור של להחזיק עולמות מנוגדים, של טוב ורע, של יכולת מול חוסר אונים, שמאוד מאוד עפפה את כל החבר'ה שם באכסניה.
ניסיתי להכניס איזשהו סדר. אני יודעת מהיכרות שלי עם עצמי שכשאני מבשלת, הבישול מכניס לי סדר. לתכנן, לארגן, מה אני הולכת להכין, מה אני, איזה חומרים אני אקח, איזה, אני אשים בתנור, אני אשים בגדרה, כלומר יש איזשהו תכנון כלשהו שבסוף גורם למנה להיות מוכנה ואפשר לאכול אותה, וזה מכניס איזושהי תחושה של סדר. הרבה מאוד מהמתבגרים שהגיעו, ביקשו באמת לשחזר איזה שהן פעולות, פעולות בסיסיות, להכין פיצה, מישהו ביקש שקית פופקורן לשים במיקרו, כדי שהוא יוכל לשבת ולראות את זה, לראות סרטון בטלפון שלו, להכין פסטה, חלק ביקשו לאכול פשוט במרחב מוגן, לאכול במקום שהם יכולים להרגיש מוגנים, הם לא יצאו את שטח האכסניה, ובאכסניה היה חדר אוכל, אבל החדר אוכל הזה הוא בעצם היה חדר אוכל כללי, הם רצו לאכול בתוך האכסניה בתוך מקום מוגן, תקשיבו, תבינו איזה רמת חרדה מטורפת. והיו כאלה שפשוט ביקשו לשמר את האקט החברתי, המשפחתי, של אכילה ביחד, לא בחדר אוכל, אלא סביב שולחן, משהו קטן ויותר אינטימי. בהתחלה, בקבוצות הראשונות שנכנסו, אני חייבת לציין שהרבה מאוד מהקבוצות שנכנסו, הם בעצם נכנסו והגענו למצב שהיו כמות מאוד מאוד גדולה של אנשים שנכנסו, ולשמחתי הרבה עד שהמטבח לא נסגר, אז זה היה באמת מסה מאוד מאוד גדולה של אנשים. בבישול היה אפשר לראות המון מאכלים מוחזקים, מאורגנים, דברים מאוד מאוד ברורים, בצקים יציבים, דברים כאלה. בתכנים שעלו היה אפשר לראות הרבה מאוד אלמנטים של ניסיון לשמור על שליטה. אני אעשה דברים שאני מכיר, זה יארגן אותי, אני ככה יודע, אני מספיק בוגר כדי להבין שאני בתקופה קשה ואני שולט במה שקורה. היה המון המון ניסיונות להבין מה קרה פה, מי נגד מי. מי אני זאת שבאה ועובדת איתם על בישול? היה ניסיון לבדוק מה הגבולות שלי, אני אתפרק, אני אהיה יציבה, היה רצון לקחת הביתה, לחדר, להורים, לתת לאבא ואמא, כל ההחזקה ההורית השתבשה, היה שלב שבו ההורים היו יוצאים להלוויות, ויושבים עם הטלפון להבין מי נרצח, מי נהרג, הקיבוץ הזה שבעצם ניצל בנס, הוא מת אולי רק מישהו אחד מת, רק אחד, נשמור את הקיבוץ איתי, ובעצם נפצעו מספר אנשים, אבל הם ניצלו בנס, כיתת הכוננות הצילה אותם, אז גם הייתה אשמה נורא גדולה, אנחנו ניצלנו, אנחנו פה במקום הזה, אבל בעצם העולם שלנו מסביב חרב, זה ממש הייתה תחושה של דיסוננס מאוד מאוד גדול. בהמשך לאט לאט היה איזושהי תחילה של התבוססות. הם הגיעו קבוע, קבוצות הגיעו קבוע. הם נאבקו, הם הגיעו פעמיים בשבוע, כמות האנשים שהם נאבקו, במי מגיע, הם הלכו לרכזת של הנוער ואמרו לה, תרשמי כבר שאנחנו ביום רביעי. ואנחנו רוצים בשעה הזאת והזאת, כלומר היה התחיל ליצור להם לבצר איזשהו סדר מסוים, לא נכנסו למרחב קבוצות של ילדים קטנים בכלל, זה היה רק נוער מבוגרים והיו גם טיפולים פרטניים, אבל הם בעצם נוצרה איזשהו תבנית, נוצר סטינג מאוד ברור, אנחנו נכנסים למטבח הזה, אנחנו מחכה לנו ברוב המקרים מחכה בצק שאני הכנתי, בהמשך זה קצת השתנה, אנחנו עובדים, ונוצר איזשהו מקום שאנחנו יכולים לשים בו גם, לשים בו קצת אמון וקצת הדדיות וקצת שיח, וככל שבעצם המרחב אפשר, התחילו לעלות דברים. התחילו לעלות דברים ברמה של האוכל, האוכל נעשה קצת יותר עיסתי, נעשה קצת יותר דינמי אפשר להגיד, חלק מהמאפים שם נשרפו. חלק מאפים לא נאפו בכלל, לא הצליחו, אנחנו שמים בתנור, הם יוצאים, הם לא אפויים. שמים אותם בתנור, יוצאים, הם לא אפויים. כלומר, איזה משהו של מאבקים,
מאבק מאוד מאוד גדול עם הצורך של לשלוט במצב, אני יודע מה קורה, לבין לשחרר את המצב הזה. איפה אני שם את עצמי כדי לעשות משהו, כדי... והשיח הבישולי, בשפה הבישולית, הייתה קיימת כל הזמן. כשעבדתי איתם, מהר מאוד זה נתקל, אתם תראו גם בהמשך, היה הרבה מאוד שלבים מאוד צינים. מה את הולכת להגיד לנו היום? שהכרוב הזה הוא לא כרוב, הוא בעצם מעטפת רבת אלים, שבו אנחנו נקלף את עצמנו ונחשוף בפנייך מי אנחנו. הם מהר מאוד עלו עליי, אי אפשר למכור לבני נוער שטיקים, תוך שנייה הם עושים לך כזה, ואת יודעת מי את, אוקיי? כלומר, אין אפשרות לזגזג איתם, הם יודעים מהר מאוד מה קורה פה. אבל בעצם השפה הבישולית הזאת נתנה תוקף. ככל שהזמן המשיך והתפתח, והגענו לשבוע השלישי רביעי, היה אפשר לראות שהמקום הקבוע הזה מאפשר התפתחות. היו הרבה מאוד מאפים שהזכירו בית, חלות ומגיני דוד והוגיות עם לבבות שבורים וממש מחלים שונים, אבל גם היה המון דיוק, דיוק אישי. הרבה מאוד מהפעמים הדיוק הפך להיות מה אני בתוך הקבוצה חווה. היו מקומות של בעצם... רצון לדבר על הבית שנשרף או נשבר או הופצץ, היה רצון לדבר על המקום של הקהילה שחוותה, היה איזשהו משהו שהוא בעצם התחיל לגעת כבר בדברים היותר כואבים, כי כל הזמן שמרו, חצי שמרו על ילדים כביכול לא להגיד, מצד שני הם היו חשופים להכל, נוער היה חשוף להכל, הרבה לפי דעתי יותר מהמבוגרים, okay, נוער ראה סרטונים שהרבה מאוד מהמבוגרים לא ראו, והנוער הזה היה צריך להחזיק שני תפקידים, לשמור על אבא ואמא ועל התא המשפחתי, אבל לשמור גם על עצמם ולהיות ילדים, והמקום הזה בעצם אפשר להם להחזיק ולעשות איזושהי חלה מאוד מאוד מוחזקת, אבל גם מאוד סוערת מבפנים, ואת המקום הזה גם כל הזמן ניסינו לדבר אותו, והם לא פחדו מלדבר, זה מה שהיה מאוד מאוד יפה. התחילה להיות העמקה, ילדים שדיברו על סבא שנרצח, על חברים מהלימודים שנחטפו, על מורים שנהרגו, על הקושי בלא להיות בבית, על תחושה של ייאוש, מה יהיה? מה אנחנו נעשה? מה יהיה אחר כך? חרדת מוות מאוד מאוד בסיסית, והמון המון אשמת ניצולים, המון, סביב כל כמעט פעולה, סביב אכילה, סביב יצירה, סביב לבוא למטבח, זה כל הזמן היה שם. השפה הבישולית שבאמת העמיקה, החזיקה שני דברים, החזיקה הומור, הם יכלו לבוא ולצחוק על התבשילים ועל השפה ועל מה עושים, אבל היא גם החזיקה את הכאב. היא החזיקה כאב שהם החזיקו בחיים שלהם. שכשמישהו יפתה משהו, והיא אמרה, זה המאפה הכי מדהים שעשיתי. איזה יופי, בחיים שלי לא עשיתי משהו כמו רוגלך כזה, והוא יצא שרוף ומפוייך. למרות שהיא ישבה ליד התנור והשגיחה, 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 והוא יצא שרוף. ואז שמנו את זה, שמנו את זה עם כל הכאב במקום, ואמרנו, תראי, אז באיזשהו שלב, כשהיא כולה דמעות ומוחה אותם ואומרת, כן, זה כמו כל החברים שלי שנשרפו, אני לא יודעת מה קורה להם, אבל לפחות יש להם ריח של קינמון. וזה אפשר החזקה, של כל כך הרבה חלקים מנוגדים, זה אלמנט שאני לא, הרבה פעמים אני לא ידעתי אפילו איך להתמודד איתו, פשוט הייתי שם, הייתי והחזקתי. היו הרבה יותר תבשילים של צבע, היו מרקמים, המקום של ההתבוננות המשותפת כל הזמן היה קיים,
הם אפשרו אחד לשני כל הזמן להסתכל על עבודות, לדבר ביניהם את הדבר הזה. הם הרחיבו הרבה סקרנות וגמישות. הם בעצם יכלו, ככל שהשיח היה על האם אנחנו נלוש לנו היום כיכר לחם, אז האם אנחנו גם נלוש לנו איזשהו אובדן שחווינו, שההורים הלכו להלוויה של עוד משפחה. ובעצם ההחזקה הזאת, שאני מתפרק אבל אני גם גמיש, אני יכול, אני חזק, אני מצליח ליצור לעצמי לחם טוב, טעים, אני יכול לפרוס אותו, אני יכול למרוח עליו. זה כל הזמן התחושה שקיים לי משהו שאני יכול להחזיק לצד משהו שקשה מאוד להחזיק. אחרי חודש וחצי בערך התחילו שינויים גם בחיי הקהילה. ההסתגלות נאלצה להיות נורא מהירה. תוך חודש וחצי נפתחו שני גנים, במקלטים, מכונות כביסה, היה ליין של מכונות כביסה, ליין של מייבשים, כבר לא הוציאו כביסות, היה, הזמינו בזכות המטבח קיריים ומיקרוגלים ותנורים, והם עמדו בשורה ככה בחדר אוכל מול המרחב המופרד בפרגוד, והיו עוד סטים, אבל הם היו המטבח הקהילתי. הם כבר לא היו משהו שהיה צריך לעשות בחווה בחדר, כי אסור היה להכניס קירה. הם יכלו לבשל, ואנשים בישלו לעצמם מרק, ואפו לעצמם מאפים. ולמתבגרים הוצע בעצם להשתלב בתיכון, ולהתחיל לחזור לזום. אני מספרת את זה כי בעצם זה ככה נתן תנועה קצת אחרת לקבוצות. אני רוצה לדבר רגע על קבוצה מאוד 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 מעניינת שהייתה. בתוך כל המתבגרים היו, הם באו לפי קבוצות, לפי שכבות, ובעצם הם באו לפי, כמו מקבצי גילאים, אבל בעיקר לפי שכבת לימוד. קבוצה מאוד מאוד מסקרנת ומעניינת שהייתה, זו הייתה קבוצה של שכבת י' י' ב', שתה קבוצה מאוד מאוד גדולה, בין 10-12 בנות, שתחשבו שבאות לקבוצה, קיריים, קירה וטוסטר אובן. זה מאוד קטן היה. הם תמיד הגיעו בסוף היום, הם ביקשו שיפנו להם את סוף היום, היה להם חשיבות לזה, והם בעצם הביאו, או העלו אצלי, אתגר מאוד מאוד גדול. התכנים שהם העלו, היו קשים בטירוף. הם שמו שם הכל. אני באתי, התנדבתי במצפה רמון, באתי, באמת ישנתי אצל חברה, לא ראיתי חדשות, ניסיתי איכשהו לא לראות, לא לשמוע, בערב עשיתי טיולים במצפה רמון, ניסיתי לשים סמיכה על הראש כדי לא לדעת מה קורה, אבל כשהם באו, הם באו עם הטלפון, הם באו עם הסיפורים, הם הביאו את כל המקרים הכי קשים, תחשבו שזה נוער שאיבד חברים וקרובים ומשפחה ושכנים, ואנחנו מדברים על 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 החודש הראשון, חודש וחצי הראשונים, הכאוס היה גדול, עדיין לא ידעו, ההורים היו יוצאים, כל יום היה יוצא אוטובוס להלוויות, יוצא אוטובוס, כולם נוסעים להלוויה, אין הורים במתחם, חוזרים אחר הצהריים, ריטואל מזעזע לכשעצמו, ו למתבגרים שצריכים לשמור על האחים הקטנים שלהם, זה עוד יותר, זה משהו מאוד מאוד קשה למחשבה. הקבוצה הזאת בעצם מאוד אתגרה אותי. אני ניסיתי לשמור על איזשהו ניתוק מהדבר הזה, ובעצם זה הפגיש אותי עם איזשהו חשש שלי לפגוש את התכנים הסופר קשים האלה, זה היה מאוד מאתגר. בזכות הדרכה מאוד טובה, הבנתי שהמקרים, שכשאני פוגשת בעצם מקרים של טראומה, והיו מקרים של טראומה, בטיפולים פרטניים, בקבוצות, אני צריכה לעבוד עוד יותר על קרקוע, ועבדנו הרבה על קרקוע וחיבור, עשינו הרבה מאוד תרגילים של דמיון מודרך, ולישה משותפת, ובעצם התמקמות מול המקומות הקשים האלה. אחד הדברים שהכי בלטו בקבוצה הזאת היה השיתוף. השיתוף אפשר הישענות, ובמיידיות
הפחית את הבדידות. כבר לא היה רק אינדיבידואל, היו קבוצות. החיבור הזה וההישענות של, של קבוצות גם אפשר איזשהו אפשרות של הישענות של על המקום של אני כבר לא מפצל בין רע לטוב, אלא אני עושה איזשהו אינטגרציה בין החלקים האלה. כל קבוצה כזאת סיימה את היום בארוחה, הם בישלו, בישלו, בחו, בחו, והתיישבו ואכלו. ובגלל זה הם שמרו לעצמם את השעה האחרונה של היום, כי הם ידעו ששם הם יכולים, הרבה פעמים עזבתי אותם, סגרנו את הקבוצה, עזבתי אותם לארוחה גדולה, והם נשארו כמה שעות שם, וכשחזרתי המטבח היה מסודר. אחרי חודשיים החלטתי שאני צריכה להיפרד מהם, היה גם צורך להעביר את הקבוצות בעצם לטיפולים בקהילה. זה לא טיפול, או זה לא בעצם איזשהו אירוע שנגמר, משבר שחלף, זה משבר שנמשך, זה משבר שהולך להיות עוד ארוך. היה צורך בעצם להעביר את כל הטיפולים לקהילה עצמה, והתחלנו לסגור, דיברנו על סגירה, דיברנו על פרדה, היה קושי מאוד גדול להיפרד מכל הכיוונים, גם ממני וגם מהם. התחלנו לראות קצת יותר מאפים אסופים, דיברנו על הקושי, אז היה אפשר לראות מרקמים שאפשרו להם להחזיק ולסגור. אחד הדברים שאני רוצה ככה לסיכום להגיד, זה בעצם שהמסקנה שכשאני סיימתי שם, יצאתי ממנה, אמרתי, שדיברתי ישר עם הילד ואמרתי, הילד חייבים לפתוח מטפח בכל מקום שיש בו משבר, חייבים. אין, עכשיו, מחר, בכל מקום חייב להיות מטבח. הצורך במטבח היה כל כך קריטי. מטבח במרחב כזה הוא לא מטבח של קליניקה, יש לי קליניקה פרטית, זה לא מטבח שהוא על תארת הקליניקה הפרטית, זה במרחב לא שמור ולא מוגן, אבל זה מרחב, זה מקום שמאפשר עבודה. מאפשר עבודה נפשית ורגשית. הוא מאפשר למקוון של קהלים להגיע, הוא מאפשר לעשות איזשהו אבחון. מה צריך? מי יותר ומי לא? יכלנו להגיד ילד כזה שעובר, יש פה טראומה מורכבת, הוא צריך עוד טיפול מעבר. יכלנו לתת עוד דיוקים, אני והעובדות הסוציאליות, עוד מקומות להתערבות. זה אפשר לנוער להגיע. הנוער סירב להגיע לשום מקום. הוא לא רצה שום דבר, תעזבו אותי בשקט. פה הוא הצליח להתחבר, אז אם הצלחנו להתחבר, ננצל את זה. כמובן שהאפשרות של הזנה עצמית מול חוסר שליטה הוא הבייסיק של טיפול ובישול, וגם להיות בתוך הקהילה, כשאבא ואמא שומרים, רואים, יודעים מה קורה, כשבעצם הקהילה נמצאת שם, מריחה את זה שהנוער דינמי ויוצר, יש הרבה מאוד חסרונות, אבל זה לא חשוב, צריך מטבח. זהו, תודה רבה רבה. להבין, ורק כשראיתי את הקיצור, לקח לי זמן. אז תודה איילת על הזריקה למים, אני מקווה שאני אעשה את זה. חשבתי שלא, יש פה מספיק פרצופים מוכרים. שורה אחרונה לפני הסוף, אמור לי להרים את העיניים. אז ככה תודה, ואני מקווה שאני זה. אז אני תושבת העוטף מעל עשור, ובעצם אני חושבת, ככה היא דיברה על התערביות בחירום ובשגרה, יש אצלנו מושג שנקרא שגרת חירום. אנחנו חיים מסבבים כאלה ואחרים, משהו אחר קרה פה, אבל משהו אחר קרה גם, תמיד זה היה כזה, יש איזה מרחב ומרחק, ויכלתי לתת את ההזדמנות לטיפול פה, גם הייתי שבועיים אחרי לידה, וגם יצאנו מהבית, יצאנו למצפה רמון, שהוא באמת מקום מדהים, אבל בעצם כל המטופלים שלי, ואני חושבת על כל מקום אפשרי, כאילו הבתי ספר בשער הנגב, גם קיבוץ שהילד עבדה איתו, אני עובדת כמה שנים עם הילדים שם, עם היותר מדי קרובים ומוכרים, נפצעו ונרצחו ונחטפו, וככה באופקים שאני עובדת, ובנתיבות ובקליניקה הפרטית, אז זה היה ככה נורא מעורבב, והרגשתי שאני צריכה את המרחב שלי רגע. אז קודם כל אני אגיד שהאומץ לדבר פה הוא לזכרם, יש איזה לבנת שניהלה את הבית מלאכה בשער הנגב, שהייתה ללא עורף, שנה אחרי שנה, מיכל, מתי אנחנו עושות, והייתי עושה לה קבוצות בקיץ וכאלה וזה, וכל שנה היינו גם באוקטובר הזה אמורות
לדון מה אני עושה איתה השנה, תמיד היינו רבות על תקציבים, אז כאילו, אז זה, אני אומרת, האומץ פה לדבר הוא ככה לזכרם. אז אני רוצה ככה להציג טיפול של נועה. נועה בת 13, הופנתה לפני שנה וחצי לטיפול בבישול. אביה של נועה התאבד 8 חודשים לפני כן, הוא סבל מקשיים נפשיים, הוא היה מושפז פעמיים תקופות ממושכות, וביצע ניסיון התאבדות קודם שלא הצליח, הוא היה נכה מהניסיון הזה. לנועה 3 אחים גדולים, האחים אינם בגילאים קרובים, 16, 17 ו-20, ואח נוסף שקטן ממנה ב3 שנים. הגורם שהפנה את נועה לטיפול הוא עמותת בשביל החיים, שהיא עוזרת ותומכת בטיפולים נפשיים למשפחות שמישהו מבני המשפחה התאבד. בהפניה האוס אמר לי כי מדובר בילדה בת 10, פרט שהתברר לא נכון, לא מדויק. הוא תיאר כי ההורים לא הסתדרו ביניהם והיו על סף גירושים. כל אחיה של נועה התחילו טיפול זמן קצר אחרי האובדן ונועה סירבה. כאשר הוצא לטיפול באמצעות בישול נפתח איזה סדק קצר להזדמנות ונועה הסכימה לנסות. בפגישות אינטק עם האמא היא עסקה הרבה במצב שלה האישי, בהתמודדות עם הילדים לבד, העומס בריצות אחרי טיפולים ומענים לילדים, קשיים כלכליים ועוד. בתוך שטף הדיבור שלה יכלתי לדמיין, אם לא הייתי יודעת את הסיפור, שיש איזה בעל, שהוא עדיין בחיים, שיש ביניהם הרבה מריבות, סביב תחומי אחריות וחינוך הילדים ועוד. וכאשר ניסיתי לשאול אותה על ההתאבדות וההתמודדות, לאמא היה קשה למצוא מילים. ענתה שזה נושא שלא מדובר ברמה המשפחתית, וכל אחד יש לו את המרחב שלו, את הטיפול שלו, בגלל זה היא גם ככה דואגת לנועה שלה, אין את זה, אבל אין איזה משהו משותף. היא תיארה, אני מבינה, ואני מסמנת לי שלמוות ככה אין מקום ומאוד מאוד קשה לדבר עליו, ומבינה גם אולי למה נועה קפצה כשדובר על טיפול ככה אולי קצת יותר עקיף. היא תיארה את נועה כמופנמת מאוד, היא מציינת כי הקשר הורי ילדה ביניהם חלש ולא איכותי. חוזרת שוב ושוב על כך שהיא לא מצליחה להכיר ולהבין את נועה, ושהיא גם לא פנויה לכך כל כך. מטרת הטיפול, כמו שהאימא הגדירה, היה לתת מקום לאיבוד האובדן. אני מתחילה, אולי ניתן ככה זה, מחרתי בנועה, אבל זה בעצם איזה, בעיניי זה משהו שאני מאוד אוהבת במרחב הטיפולי בישולי, והוא קורה בכל מטופל, ועם כל מטופל קורה אחרת. זה המרחב עבודה וקשר בין מטפל ומטופל. איפה אנחנו עומדים, איזה קרבה, כמה יש, אני אציג את זה דרך נועה, אבל זה ככה קורה בכל טיפול פרטני, משפחתי וקבוצתי שקורה במרחב. איפה אני מתמקם, מה אני יושב, כמה אני עוזר, האם אני מכין לפני דברים או לא מכין, אז ככה אני אציג את זה דרך נועה. אני מתחילה בפגישות עם נועה, הן לא קלות. יש תנועה, או יותר נכון לקרוא לזה חוסר תנועה, של מוות באוויר. היא מדברת בשקט, לעתים אני נאלצת לבקש ממנה לחזור על דבריה שוב מרוב שאני לא שומעת אותה. היא ילדה נערה מאוד מאוד יפה, היא גבוהה יחסית, שיער ארוך, גבוהה נורא שזוף. היא מתוחשטת במידה, יש מדי פעם לק, הגילים שהיא ככה עושה ומוסיפה ובגדים ממותגים. יחד עם כל אלו נועה מגיעה כבויה וקרובה מאוד וזה בולט לעין, שוב בפנים שלה עצוב מאוד. פרופסור יוסי לוי שעוסק במחקר של האנשים שיקרים התאבדו, מתייחס לילדים שאחד מהוריהם מתאבד, והוא כותב על האובדן הכפול, גם על האובדן של אדם קרוב, אבל גם של הדמות העוטפת ומגינה מפני העולם, דמות שהתפקיד שלה ללמד את הילד איך להסתגל לעולם ולהתנהל בו, נאבדה. האובדן הזה פוגע ביכולות ההתקשרות, בהתפתחות התקינה של הילדים, וגם בהתנהלותם העתידית בעולם. העובדה כי מעשה התאבדות של ההורה היה מכוון, מעלה אצל ילדיו תחושה כי קשה כי הוא נטש אותם. הם לא היו מספיק חשובים בשביל שאותו הורה יעשה הכל על מנת להמשיך לחיות. אני לא מצליחה לזהות דרך הבעות פניה של נועה ובטח לא בשיח, מה זה בשבילה להגיע לטיפול? אם היא חשה תנועה והתקדמות, אם הוא נוצר עבורה מרחב בטוח, אני לא מרגישה אותה, יש משהו בנועה שלא נספר, שלא רואים אותה. מתחבר לי ככה לשיח של האמא בתוך האינטק על הקשר המאוד דל, מתחבר לי לעובד הסוציאלי שלא ידע להגיד את הגיל שלה, כאילו היא יותר גדולה מגיל 10. בפגישה הראשונה עם נועה אני מציעה להכין עוגיות פריחות ומנחה גם קורצני אותיות. דרך זו אני פועלת עם מרבית מטופליי בגילאים אלה, זה דרך לקיים היכרות. הרוב יקרצו את שמם, את שם משפחתם, לפעמים גם יבנו אילן יוחסין עם שמות בני המשפחה. נועה מבקשת שלא להשתמש בקורצנים, אומרת כי היא לא יודעת מה לרשום,
ומבקשת לקרוץ את העוגיות בצורת לב. אני מערערת על בקשתה של נועה. היא מבקשת שלא נחביר בלמילים ונרבה פה באהבה. אני לוקחת ככה את זה איתי. בפגישה השנייה היא מבקשת להקים בתוכה את סיפור האובדן, לקיים את הפגישה ללא בישול הפעם. היא ממש ככה מקיאה בתוך ה... אנחנו יושבות ביחד והיא מספרת שידעת שאביה היה עצוב, אין לו מצב רוח, היא הייתה עדה על היחסים המתוחים בין הוריה, וביקשה כי אם הם התגרשו היא תעבור לגור עם האב, יתר האחים ביקשו לגור עם האם. נועה מספרת כי הייתה יושבת שעות ארוכות עם אביה, לשיחות ולמשחק, והייתה עושה זאת להיודד את מצב רוחו. לזמנים אלו האב היה מכין דברי מאכל, עוגיות, פנקקים, לשנושים שונים. אביה התאבד במקום לא רחוק מביתם בשעת בוקר, וכשנועה חזרה בצהריים, אמא ודודתה סיפרו לה כי אביה מת ולא הרחיבו. נועה גם לא העזה לשאול. היא תוסיף לחזור ולומר לי בתוך פגישה זו וגם בפגישות הבאות, כי עולות לה מחשבות רבות. כי אם הייתה מקדישה לאביה יותר זמן, אולי הייתה מצליחה להעביר את עצבונו ואולי הוא לא היה מתאבד. אש הייתה בתחושת אחריות גדולה על זה. נועה חשה שהוא קל לאמא, שהיא סוף סוף נפטרה ממנו, מהאבא, זה היה מין איזה נטל מאוד גדול עבורה. היא פגועה מאמא וחשה חוסר אמון כלפיה. היא מתארת שזה גם הסיבה שהתקשתה להתכנס לתהליך טיפולי, כיוון שחששה שאמא תעודכן בפרטי הטיפול ועלולה להשתמש בתכנים בתוך חדר הטיפול ודרכם לזלזל בנועה. אז כמובן שאנחנו ככה ממסגרים ונותנים את המרחב טיפול ואת התכנים ושמירת סודיות וכך כל מה שצריך כדי לעזור לה. הטיפול בנועה, כמו שאמרתי קודם, כמו אחרים, מעלה תמות רבות על ציר התוכן, על התהליך, על טיב הקשר, יחסי אובייקט ועוד. הפעם אני מבקשת להעמיק את המחשבה על ההתמקמות הפיזית שלי כמטפלת ומטופל. אני מוצאת הטיפול בבישול בורא עולמות חדשים, מאוד שבטיפול קונבנציונלי אני ברור מאוד מה שפת המטופל, מה שפת המטפל, וההתמקמות מתרחשת באופן אוטומטי, כאן הוא מקבל ממדים עמוקים ונרחבים יותר. בטיפול הזה יש לנו דפוס קבוע יחסית שלי ושל נועה. עם הגעתה אנחנו ניגשות ישר לעשייה ולהכנת העוגיות בדרך כלל. בשלב זה אנחנו עומדות אחת ליד השנייה. לרוב אני מארגנת עבורת המסגרת, את גבולות הגזרה, מביאה מתכונים, מוציאת המצרכים, המקרר והארון, דואגת להביא את התבנית המתאימה והיא רוקחת עולמות בתוך הקערה. היא בעדינות ושקט מוסיפה את המצרכים, כמעט ולא שואלת שאלות או תהיות על אופנו של המתכון. אנחנו עופות יחד עוגיות רבות, רובן עשויות מבצק פריך, הרכיבים תחילה מעובבים עם כף, אבל בסוף אין ברירה אלא לגעת בו, ללוש, לחבר, להתלכלך ולהישאר קצת עם שומניות של חמאה בידיים. היא מנסה תוספות וקישוטים שונים, פעם שוקולד צ'יפס, פעם בוזקת קינמון וסוכר, מכניסה משהו בפנים, קורצן, גלגול ידני, ממש מנסה ככה את כל התנועות, אבל לרוב זה עוגיות. הן מונחות בתבנית אפייה בסדר כמעט מופתי, שורות, שורות, מרווחים קבועים ונשלחות לתנור. נועה מבקשת שלא יהיו הפתעות, שלא יהיו חוסרים, תמיד זו תבנית שלמה, מחולקת, מדויקת בכמויות. בזמן ההמתנה לעוגיות או המאפים זיהיתי של נועה קשה עם הזמן העמום שנוצר. לפעמים ממש יכלתי לראות באופן ממשי את החרדה שמשתלטת על נועה. החשש מפני פרק זמן לא ידוע, בתוך אינטימיות של מרחב טיפול עוררה בקושי. אני חושבת על אותם פעמים בהם אביה הכין לעוגיות ומתיישבו יחד לשיחות ולמשחק. יש פחד ממשי להישאר בזמנים אלו. כאשר שאלתי אותה אודות החרדה הזו, חשבתי בליבי שהתפקיד יהיה גם להציע פתרונות. לעזור לנועה להרגיש שהיא לא לבד, שלא כל האחריות מונחת על כתפיה. הכרתי לה את מדף המשחקים שקיים בתוך קליניקת המטבח שלי. מדף יש מגוון משחקים, חלקם טיפולים יותר או פחות, מהדברי אומנות. נראה היה שזה עוזר לנו לעלות מדרגה בתוך עומק התהליך. בעצם זה שאני הצעתי לה משהו והחזקתי אותו, יכלתי לשמוע את הנושמת לרווחה. שלב זה היא ניגשת לבחור משחק קצר, כעת הקשר בינינו הופך להיות אחת מול השנייה, ויש בינינו איזה גורם מתווך של משחק, משהו מונחה יותר. בין המשחקים שהרבתה להציע ולשחק היה משחק של אמת ושקר. שני משפטים בנושאים שונים, והשנייה צריכה להחליט, עם זאת שמולה דוברת אמת או שקר. כמי שנטלה כתפיה נתח נכבד של אחריות על מותו של האב, לנועה יש מבט רציני, בוגר, כואב, מרוחק. נראה כי המסגור של משחק זה עוזר לנועה להפליג למחוזות משעשעים, נטולי אחריות. כמה זה משחרר עבורה, לא רק לשאת, לא לשאת רק את האמת, אלא לתת דרור לשקר, לדמיון. אני מזהה יותר ויותר, ככל שמוהנקת לנועה המסגרת החיצונית, הגבולות נבנים עבורה, ולא היא זאת שצריכה להחזיק אותם, היא משתחררת לפרקים, חוזרת לדקות ספורות להיות ילדה.
עם צלצולו של הטיימר והריח שמתפשט לחלל של הקליניקה, אנחנו עוצרות את המשחק וניגשות לתנור להוציא את התבנית. שלב זה נועה לא אומרת הרבה. אני לא מצליחה לזהות שוב, לא במילים, לא בעבד פנים, לא בהתנהגות. מה נועה חושבת ומרגישה לתוצר שיצא, זה אתה. שלב האחרון של שעת הטיפול, אנחנו עובדים עוברות לשבת, או בספות, או באי, אנחנו חושבות אחת מול השנייה, אין בינינו כבר גורם מתווך. לאחרי תהליך של חיבור חומרים, הפיכתם לתוצר חי המגובש ומאוחד, כעת נועה בשלה להסיר עוד קצת משכבות ההגנה שלה. בדרך כלל יעלו נושאים משמעותיים בשלב זה. זה שלב קצר בזמן, 10 דקות, אולי טיפה יותר, תלוי במתכון, אבל הוא עמוק מאוד בדרך כלל. כואב לי לחשוב על נועה, מגילה הצעיר צריכה להגן על עצמה, לבנות חומה סביב רגשותיה. חושבת על ביוטה, על פצעיה, על האופן בו היא פועלת מאוטומט או שלא, כדי שלא ייגושו בפצעיה. פחד מפירוק, מתמוטטות ניכר על פני נועה. היא מתקשה לשחזר זיכרונות, חוויות משפחתיות. לסיבת מותו של אביה היא קוראת זה, ועושה על מנת, הכל על מנת שלא ישאלו אותה לשלומה. היא משתפת אותי, כי הבושה סביב נסיבות מותו של אביה גורמות לה להתרחק מחברים וחברות, ממשפחתה המורחבת וגם ממשפחתה הקרובה. אשר להרגשתה, אינם יצליחו להבין את המקום הרגשי בו היא נמצאת. לדבריה, כולם יצליחו להמשיך הלאה ושוכחים את אבא כל יום עוד קצת. רחבתי פה גם על חברים במשפחה ועוד איזה תמות שאני מאוד עסוקה בהם בבני נוער, אבל אני אקצר. רק החבב. אפרת קצת דיברה על התוצר ולוקחים או לא, אז אני כן אספר משהו על זה, שבעצם גם בתוך המערכת המשפחתית נועה מרגישה אוף מוזר, אחרי הגדולים מגובשים כחבורה, ואח של הקטן מתואר כבייבי של אמא, ונועה שהייתה קשורה לאביה מתארת עם הזמן את הקושי והפער בתהליך האבל שלה ששונה משלהם. היא לא מוצאת לגיטימציה בתוך הבית להתאבל על אביה, וחובת המשפחה כמבטאת את קשיה. בתוך המרחב שלנו, נועה מתנהגת ובהמשך גם מצליחה לדבר את הקושי עם התוצר האפוי. היא לא רוצה לחשוף אותו בפני משפחתה, מחשש לשאלות ובקשות הסבר על התהליך הטיפולי, ומבקשת להשאיר את העוגיות בקליניקה, תוך זריקת משפטים של תכבדי את הילדים שלך, תקחי למשפחה שיתאמו, שילך לקפה בבוקר ועוד. אני חושבת הרבה על נועה בכל פעם שנשארת לי ככה צנצנת המגוונת הזאת של העוגיות. מה היא מבקשת בתוך הבקשה הזאת להשאיר חלקי זיכרון? ועובדן אצלי, שלא הכל יישאר רק עליה, ואני שמחה, אני מסתכלת, אני לא אוכלת, לפעמים הילדים שלי, כשהם באים בסוף הטיפול לחפש איזה שוקולד יש, כן אוכלים ממנו, אבל אני ככה לא אוכלת, אבל אני מרגישה שנועה מצא מקום שהיא תוכל לפרוק מהמסע, ולא תהיה חייבת לסחוב אותו חזרה לעולם שלה. שוב, אני אקצר וכזה, אז אני אגיד שמבחינתי זה דבר, אני חושבת שהתנועתיות הזאת במרחב מאפשרת קרבה גדולה יותר, מהירה יותר בתוך מרחב טיפול, בתוך תהליך טיפולי, היכולת לא להיות מול ולא להיות בשפיטה, אלא לעבוד ביחד, אחד ליד השנייה, אחד מול השנייה, אחד, כאילו המשחקיות הזאת עוזרת, עוזרת בעיניי מאוד, ואני חובד בשתי הזה, וחשבתי על הרבה דברים ייחודיים, כי אני קוראת את הספר ואני קוראת את הקול של הילד מדברת אותו, אני תמיד כאילו, וזה אחד הדברים שאני זוכרת אותו דנים גם בלימודים ובקבוצות הדרכה, אבל זה הדבר הזה, איפה אני מתמקם ואיך ומה אני עושה, ובעיניי זה כלי משמעותי מתוך המרחב הבישולי. אז תודה גם על זה. עד עכשיו בעצם אני רוצה להתחיל, קודם כל להגיד תודה רבה לאיילת שהזמינה אותי, וברכות על הספר, ולהתחיל מהסוף, מהפאנצ'ליין, מהקינוח, אוקיי? אני רוצה להקריא לכם כמה תיאורים של מתבגרים מקבוצת התרפיה בבישול, ולהשמיע לכם את ההתייחסויות שלהם. קשה עם המיקרופונים, ככה מדברת חזק. במפגשים של הבישול, יוני, בן 13.5. במפגשים של הבישול אני הבנתי שלהיות עם הפרעת קשב זה לא דבר רע. למה אתה מתכוון? אני שאלתי. לפעמים עם הפרעת הקשב יש בלקאוט או שקשה לי להתרכז בכמה דברים, אבל בקבוצה הבנתי שזה לא רע. כי ככה אני יכול להיות ממוקד במשהו אחד, כמו עם הפסטה שהכנו. ככה אני מתמיד במתכון ושום דבר לא מעניין אותי, רק זה. וברגע שאני מסיים אני עובר לדבר הבא. ככה אני מצליח לבשל את הדברים טוב. אוקיי? זאת תובנה משמעותית והתייחס להפרעת הקשב גם כמתנת קשב. ארי, בן 14, מספר, לצאת עם הוגה באמצע היום מהחדר זה היה ממש מגניב. אם אני רואה חבר אני יכול להגיד לו בוא תיתם, וזה היה ממש כיף.
זה בהקשר לחיבורים החברתיים שהבישול מאפשר. שימו לב לנטע, בת 13, היא האחרונה, תדעו. דרך הבישול יכולתי להסביר על עצמי דברים. כלומר, אני שואלת, נגיד בפיצה, לא רק פיצה, יש מאחורי הסיפור. נגיד הבאתי את הרוטב של סבתא מהבית, והכנתי את הבצק ממולה בגבינה בקצוות, כמו שסבתא שלי עושה. אז יש מאחוריה, מאחורי הפיצה, סיפור של המשפחה שיושבת בשבועות ואוכלת פיצה אצל סבתא. כל דבר שאת מכינה, אז יש מאחוריו איזה משהו, איזה סיפור או איזה זיכרון, אוקיי? מרגשת, היא מספרת כאן על הטאצ' האישי שלה, על הביטוי העצמי שמתאפשר לה במנה, ומתייחסת לחיבור למקורות ולזיכרונות כמובן, אז אלה כמה התייחסויות שבעיניי מאוד מרגשות, מרעיונות שקיימתי מתבגרים בקבוצות תרפיה ובישול, של המחקר שלי, לי זה נשמע כמו שירה, אני מוכנה להלחין את זה, ולשיר את זה שיר הלל לפעילות הבישול. אז אני מור דניאל, נעים מאוד, אני מטפלת בבישול ובאמנות, מחברת הספר מבשלים ביחד, תרפיה לילדים באמצעות בישול, עוסקת בתחום כבר 15 שנה, מנהלת האקדמית של הקורס בישול רגשי במרכז האקדמי לוינסקי וינגייט, ושל הבישול ככלי טיפולי, עוד קורס שאנחנו פותחים בשנה הבאה באוניברסיטת חיפה, קוראת, חוקרת את התחום, כותבת על התחום, ובאתי לספר לכם היום על מחקר הדוקטורט שלי שעוסק בין היתר בבחינת האפקטיביות של קבוצות תרפיה ובישול עבור מתבגרים עם הפרעות קשב וריכוז. אז במילה, בגלל שאני לא רק מטפלת, אני גם מאוד מורה, אז במילה על החשיבות של המחקר בהתייחס לתחום שלנו, שהוא תחום יחסית צעיר, מתפתח מאוד ב-20 שנים האחרונות, בכל הצניעות אני יכולה להגיד שכשהתחלתי להתעסק בתחום הייתי די בודדה במערכה, מדיילת כמובן, ובטח תסכימי איתי שכשהיינו מספרות על התחום שלנו אז התגובות נעו בין שני קצוות, מצד אחד אנשים מתחום המחקר, האקדמיה והטיפול שהיו מרימים גבה. איזה תעוזה להיכנס לתחום טיפולי חדש, לא מבוסס מחקרית, אנשי טיפול שנדהמו מהרעיון הפרובוקטיבי להכניס אוכל לחדר הטיפולים, זה היה טבו גדול. ומצד שני אנשים בשטח שבאמת באמת מדברים על החיבור הזה בין בישול לבין טיפול, כמה זה אינטואיטיבי, מתבקש, אנשים שמרגישים שבשבילם בישול זה תרפיה, מספיק לראות פרק מאחת מתוכניות הריאליטי, שזוכרות שאנשים מדברים על זה שהבישול קרקע אותם, נתן להם משמעות, היא באה בשבילם איזשהו עוגן בתקופות חיים מסוימות, וגם אני תמיד הרגשתי את זה על עצמי, הבישול בשבילי תמיד היה הרבה מעבר להכנת אוכל, ועם זה לא הולכים למכולת כמו שנקרא, עם זה אי אפשר לפתח תחום טיפולי, וכאן בעצם המחקר נכנס לתמונה כדי לבסס את התחושות האינטואיטיביות האלה. אז זכיתי, והמנחה של התזה שלי יושב כאן במקרה, או שלא במקרה, וזו הזדמנות להגיד שאת הדרך המחקרית שלי אני התחלתי 15 שנה, במסגרת תואר שני שכתבתי באוניברסיטת חיפה, ניסיתי להבין מה המשמעות של הבישול עבור אנשים שהם חובבי בישול, בעצם מה המוטיבציה שלהם לבשל, מה מניע אותם לבשל. את התוצאות אנחנו הרגלנו סביב מודל מדרג הצרכים של מאסלו, ובעצם הראינו שאפשר למלא צרכים על פני כל רצף המדרג דרך פעילות הבישול באופן כזה או אחר. זה בעצם היה, היום אני יודעת להגיד, מחקר גישוש, הניסיון הראשון שלי בעצם להפוך את האינטואיציה ואת האמירות החופשיות האלה לאיזושהי אמירה שהיא יותר חד משמעית, שהיא מעוגנת במחקר, שיש לה תוקף, וזה בעצם גם מניח את התשתית לעבודה הקלינית שלי ולמחקר שאני אספר עליו היום, אוקיי? אז מחילה, אמירה, אפשר לדבר רק על ההרצאה, רק על המחקר הזה. אוקיי, אז המחקר שלי בעצם, מתוך התיאור של המחקר שלי, אתם תכירו קצת יותר טוב על הדיסציפלינה שממנה אני מגיעה, שזה התחום של טיפול באומנויות, זאת הפרופסיה הקלינית שלי, אפשר יהיה גם להכיר קצת יותר על פוטנציאל התרומה של טיפול ובישול עבור מתבגרים, הפרעות קשב וריכוז, וכמובן להכיר איזה אלמנטים בבישול אפשר לרתום בשירות הצרכים של המטופלים בעבודה הקלינית. אז מי הם מושאי המחקר שלי? מתבגרים, הפרעות קשב וריכוז, הפרעה שכיחה, מוכרת,
מסקרנת, שמאוד משפיעה על היבטים רגשיים ומאוד מושפעת מהיבטים רגשיים. אני עושה רגע זום אין, אל תיבעלו, זה לא יהיה המוקד, אבל אני אסביר תכף למה. זאת הפרעה שאפשר להגיד שיש לה שני אספקטים מרכזיים, קשיים בהפניית קשב, היפראקטיביות ואימפולסיביות, זה הדברים המרכזיים. מתבגרים, הפרעת קשב גם עשויים לסבול מדימוי עצמי נמוך, תחושת מסוגלות עצמית נמוכה, קשיים לימודיים, קשיים ביחסים עם ההורים, קשיים חברתיים, הם בסיכון גבוה יותר לנשירה, יש להם תפקודים ניהוליים לקויים בדרך כלל, שזה אומר שיש להם קושי לעכב תגובה, קושי לנטר, קושי להבחין בין עיקר לתפל. חלקכם בטח מכירים את זה אולי אפילו ברמה האישית. ולמה אני מספרת את כל זה? כי בטיפול בבישול, כמו בכל מתודה טיפולית אחרת, אנחנו קודם כל מתחילים מהמטופל. אנחנו מנסים להבין מה הצרכים של המטופל או של אוכלוסיית המטופלים, של קבוצת המטופלים, לנסח על בסיס זה את המטרות ולבנות איזושהי תוכנית התערבות שבתוכה נשזרים המתכונים. זה אולי מובן מאליו, אבל למי שעוסק בטיפול, כן, אבל בטיפול ובישול אני מניחה שקולגות שלי גם מאוד מאוד עסוקים לשמור על גבולות הגזרה, לא לזלוג למקומות שהם יותר סדנאיים ויותר קולינריים, לפעמים המטופלים בעצמם מושכים לזה, לפעמים אנחנו מתבלבלים על הציר הזה שבין עבודה שנועדה לאכילה ועבודה שהיא יותר יצירתית שמקדמת ביטוי עצמי. בטיפול ובישול חשוב לזכור שהקולינריה היא זאת שמשרתת את הנפש, ובעצם הבישול הוא הכלי בשירות הטיפול. בסדר? אז בעצם צריך לנסות ולזהות מה הצרכים של האוכלוסייה, לנסח תוכנית עבודה שבעצם מהווה איזשהו מצפן או מפה טיפולית שמלווה את המהלך של המפגשים של הקבוצה. אוקיי? אז אני חוזרת רגע למחקר. אני אתן את עיקרי המחקר, אני רק אומרת שעדיין אנחנו בשלב די בסריט של ניתוח התוצאות, אז אני אתאר את ההתרשמות שלי, את מהלך העבודה, אבל לא ממש מספר המשתתפים במחקר 97, 97 מתבגרים, הפרעות קשב וריכוז, איך זה נשמע לכם? שוב, אבל לא פגשנו את כולם ביחד, לא היה אפשר. המתבגרים במחקר בעצם חולקו לשלוש קבוצות, קבוצת ניסוי שהיא הייתה קבוצת תרפיה ובישול, קבוצת ביקורת ראשונה שהייתה קבוצת משחקים, וקבוצת ביקורת נוספת שהייתה קבוצה ללא התערבות. רק כדי לסבר את האוזן, כל אחת מהקבוצות האלה חולקו לקבוצות עבודה קטנות יותר, והעברנו את המחקר באיזשהו אופן רוחבי, שבכל מחזור עבודה היה לנו את כל אחת מהקבוצות האלה, ודגמנו את המשתתפים במחקר לפני הפרוצדורה ואחרי הפרוצדורה, שאגב ארכה 12 שבועות. ובעצם המטרה של הדגימה של השאלונים שהעברנו להם לפני ואחרי הייתה להבין ולענות על שאלת המחקר המרכזית, והיא האם טיפול ובישול הוא טיפול יעיל עבור מתבגרים עם הפרעות קשב וריכוז, שאנחנו בעצם מסתכלים על ארבעה משתנים שמצאנו אותם רלוונטיים, שהם דימוי עצמי, מסוגלות עצמי, תפקודים ניהוליים ושביעות רצון מהחיים. אוקיי? זה בגדול. רק שנתיים, חמישה מחזורים, 12 שבועות כאמור כל מחזור, אבל אני לא נכנס לזה, אני רוצה להיכנס לתיאור של הקבוצות ולספר רגע על הסטינג, אוקיי? נושא שוודאי מעסיק וגם מעלה כאן בתיאורים של החברות לפניי. הסטינג בטיפול ובישול שונה במהותו מסטינג של טיפול רגיל, נכון? מי שעובדת בתחום מכירה את המורכבות. אז אני רוצה להראות לכם את הקסם, כמעט כמו אצלנו, זה הרבה פחות רומנטי ממה שזה נשמע, כן? פחות בציבורי. מרחב העבודה היה בבית ספר, כיתת לימוד שיש בה גם מטבח או מטבחון, הגזרנו אותה מעט, אני הגזרתי אותה, ואת חומרי הגלם שכחתי משבוע לשבוע, פשוט כי מי שעובד בבית ספר יודעת חומרי הגלם, מה קורה להם? נעלמים, מתקלים, מתפוגגים, כלא היו, לא היה אפשר לבנות את זה שישאר סוכר או אפילו נייר סופג לשבוע הבא, אז היה צריך כל פעם לסחוב משבוע לשבוע. לא פנסי במיוחד, אבל זה בהחלט שירת אותנו מבחינה פונקציונלית. עוד נקודה להתייחסות בהקשר של הסטינג שהייתה מאוד מאוד רלוונטית מבחינתנו, היה שעת הקיום של הקבוצה, ואני חושבת שזה לפגוש אתכם גם בכל מיני מקומות. היה חשוב לנו
שני דברים. היה חשוב לנו שהמתבגרים לא יבריזו, שהם באמת יגיעו, כי המחקר והקבוצות התקיימו בבית ספר, אז רצינו שעת מפגש שלא תהיה בתחילת היום ולא בסוף היום, ולכן חיפשנו איזושהי שעה במהלך יום הלימודים, והדבר השני שהיה חשוב לנו זה שהשעה הזאת תהיה שעה שהם לא כל כך רעבים בה, כדי שהמוטיבציה שלהם לבישול לא תהיה הזנה וסובה, אלא באמת ביטוי יצירתיות, ביטוי עצמי, התייחסות כמובן לתכנים של המפגש בכל פעם, וזו הייתה משימה די מורכבת, כי מתבגרים הם אוכלוסייה מאוד רעבה לאורך כל שעות היממה, אבל בסופו של דבר מצאנו את הנוסחה אחרי כמה ניסיונות, ואידיאלית התחלנו להעביר את המפגשים אחרי הפסקה גדולה בשעה 10:15 במשך שני שיעורי בית ספר, זה אומר שעה וחצי, 12 שבועות כפי שאמרתי, ועם זה יצאנו לדרך, אוקיי? אז מתוך הניסיון הקליני שלי בקריאה די מרובה בתחום, ניסחתי 12 נושאים שהם בעצם היו המפה הטיפולית של המחקר הזה, שהם כמובן תחום צלם, זה כמובן רלוונטי מאוד וספציפית לאוכלוסייה הזאת. אלה נושאים שהם לפי המחקר מעסיקים מתבגרים עם הפרעות קשב וריכוז, ואני רוצה לדבר במילה, או לא במילה, רוצה לדבר על המבנה של המפגשים, בסדר? אז כל מפגש נפתח בדרך כלל באיזשהו סבב עם כרטיסיות. אני בדרך כלל עובדת עם הקלפים של לוקיז, למי שמכירה, של ליטל רוטשילד, של קלפים מעולים שמדברים טוב את השפה הבישולית דרך העולם מושגים של הבישול, שפה רגשית דרך העולם מושגים של הבישול, מדברים בישולית בקיצור. עבור האוכלוסייה הזאת הקלפים האלה היו לא מספיק ממקדים, אנחנו רצינו שהשיח יהיה יותר מדויק ובאמת יאפשר למתבגרים איזשהו שביב כניסה לתוך שיח על הנושא הספציפי של אותו מפגש בכל פעם, ולכן אני הכנתי כרטיסיות עבור כל מפגש, שבעצם הכרטיסיות האלה היו התמות הפוטנציאליות לאותו מפגש. סטודנטיות שלי מכירות הפרקטיקה הזאת טוב, אני מאמינה שזאת הדרך להניח את התשתית למה שעשוי לבוא ולארגן את השיח סביב תכנים שהם רלוונטיים לאותו נושא, גם באופן חיובי וגם באופן שלילי. אז למשל זה, אם אפשר לראות, זה סביב המפגש השלישי שעסק בהתייחסות דואלית להפרעת הקשב וריכוז גם כמצנת קשב, אז יש גם התייחסויות חיוביות וגם התייחסויות שליליות, ובעצם דרך זה הזמנו את המשתתפים קודם כל להתייחס באופן יותר אישי לנושא הספציפי של אותו המפגש. השלב השני כמובן היה שלב יפה. אז כדי לבחור את המתכונים המתאימים, עוד אנקדוטה שרלוונטית לאוכלוסייה, אני אגיד שבהתחלה הנחנו את המפגשים, את הכרטיסיות ביחד עם חומרי גלם והכלים. זה היה נראה לי, זה בדרך כלל מה שאני עושה, נראה לי יותר שלם, יותר כזה מאורגן, אבל די מהר הבנתי שאם אני רוצה שהשיח יתקדם לאנשהו ודעתם לא תוסח, אז צריך לעשות הפרדה, וממש הפרדנו פיזי בין שולחן הקלפים, שהפך להיות שולחן ההתכנסות, בו היינו מתחילים כל מפגש, וגם מסיימים כל מפגש, זה היה גם השולחן שסביבו היינו מתיישבים בחלק של העיבוד, ואליו המשתתפים היו חוזרים גם עם התוצר הסופי שהתחינו. והשולחן השני שהיה שולחן העבודה, שעליו היו כאמור מונחים חומרי הגלם והכלים, בסדר? אז כשעברנו לשלב השני של כל, לחלק השני של כל מפגש, בעצם שילבנו את הבישול, וניסינו להתכתב עם הנושא של המפגש דרך השפה הזו הבישולית, והיו ארבעה עקרונות שהנחו אותי בבחירת המתכונים והאופן שבו הם נשזרו לתוך הקבוצה הזו. אז דבר ראשון שהיה חשוב לי זה שהם יהיו מתכונים פשוטים. פשוטים במובן של מעט חומרי גלם, מעט שלבי הכנה, אפילו מוכרים במובן מסוים, כדי שבאמת המשאבים הקשביים יוכלו להיות מופנים להתייחסות או להתמקמות של המשתתפים מול הנושא שהבאנו, ולא ללמידה של טכניקות עבודה כאלה ואחרות חדשות. דבר שני שהיה חשוב, שיהיו מתכונים סלחניים, ככה אני אקרא להם, סלחניים במובן של גמישים, שאפשר להחסיר מהם חומרי גלם או להוסיף להם חומרי גלם,
ואין דרך אחת לעשות אותם, וסביר להניח שאיך שלא יעשו אותם, יצא איזשהו תוצר מוצלח. מתכונים שיכולים ככה להחזיק את הגמישות ולאפשר למשתתפים גם לממש את חופש הבחירה שלהם, שזה גם היה קריטריון מאוד חשוב. דבר שלישי שהיה חשוב לי זה האמבודימנט, החיבור בין הגוף למים. אמבודימנט זה גורם טיפולי מרכזי לטיפול באומנויות בכל המתודות של טיפול באומנויות, גם תנועה, גם מוזיקה, גם אומנות פלטית. זה נמצא אינרנטית בבישול, אבל כן נתתי את הדעת למקומות שבעצם יש מפגשים חושיים ותנועתיים של המשתתפים עם כל מיני חומרי גלם ותנועות שהפעילות של הבישול מחייבת. ושמתי לב כאילו למה אני מביאה ואיך אני מפגישה את המשתתפים עם החלקים האלה של הגוף, של העוררות החושית וכו'. הדבר הרביעי, הקריטריון הרביעי שהנחה, העברתי מהר מדי את השקף, לא נורא, הקריטריון הרביעי שהנחה אותי היה המטאפורות, הסימבוליות והחיבור המטאפורי שיש לה מתכון בעצם לנושא, וזה בעצם הדבר שאפרת ממש התמקדה בו. את החיבור הזה בין הנושא לבין הבישול באופן מטאפורי וסימבולי אפשר לעשות בהמון דרכים. למשל, כשרצינו לדבר על נושא של הסתרה, רגע, הלכתי לאיבוד, אני רוצה להיות זה. כשרצינו לדבר על נושא של הסתרה, אז הכנו טורטיות במילוי כל מיני סוגים של ממרחים, והזמנו את המשתתפים להסתיר את הפנים ביחס לחוץ. בפועל הכינו טורטיות עם טונה, עם סלט טונה, עם סלט ביצים, עם סלט אבוקדו, אבל הייתה התייחסות גם לתנועה, להתמנה, להחבאה, עלו גם חלקים של בושה, כשבעצם התוצר הסופי מהווה איזשהו אובייקט שאפשר להתייחס אליו כגורם מתווך בחלקים של העיבוד, אוקיי? אפשרות נוספת להביא לידי ביטוי מטאפורות וסימבולים היא דרך ההנחיה. למשל, כשרצינו לעסוק בנושא הזה של שליטה, שהוא נושא מאוד שגור ודומיננטי בעולם תוכן הזה של מתבגרים, הפרעות קשב וריכוז, אז נתתי הנחיה לעבוד בזוגות, כשכל פעם אחד מהמתבגרים הוא זה שאומר מה עושים, והשני צריך לעשות בדיוק אחריו. על משקל לאבד שליטה ולקחת שליטה, ואחרי זה היה אפשר אגב באותו מפגש הכנו פסטה, אבל זה לא משנה מה עושים. ובאותו מפגש היה אפשר אחר כך בעיבוד לדבר על איך הרגיש לי להיות בכל אחת מהפוזיציות, איפה אני מרגיש יותר בעל שליטה, כשאומרים לי מה לעשות, או כשאני אומר מה לעשות, וכמובן איך זה מתכתב עם הנושא של הפרעת קשב וריכוז, שהיא גם בתוכה כאמור יש עניינים של שליטה, שהמתבגרים מתמודדים איתם. אוקיי? עוד דרך להתייחס לסימבולים ומטאפורות, היה דרך המנה עצמה. לבחור מנה שהיא בעצמה מהווה איזשהו סימבול או סמל. אז למשל, לקראת סוף המפגשים, שרצינו לדבר על צעידה לדרך, ושאלנו אותם מה בעצם הם לוקחים באופן מטאפורי מהמפגשים איתם, הצענו להם להכין חטיף אנרגיה, אצלי בבית קוראים לזה אנרג'י, שם החטיף המיתולוגי, אנרג'י, ובעצם הם הכינו את האנרג'י הזה באופן קונקרטי, שזה הדבר הזה ששמים בתיק והוא עוזר לך להתמודד אחר כך כשאתה רעב ואין לך עזרה, או שאתה לא בדיוק מאוזן, אבל באופן מטאפורי היה אפשר לדבר על מה הכלים או המשאבים שהם מרגישים שהם קיבלו או לוקחים, כצעידה לדרך מתוך התהליך הזה של הקבוצה. ואגב, קונקרטיזציה זה עוד גורם טיפולי שהוא נמצא בכל המתודות של טיפול באומנויות, ומטאפורות וסימבולים הם דרך מעולה בשביל להחיות אותו ולהנחיח אותו, את הקונקרטיזציה, אוקיי? טוב. אז היו באמת הרבה דוגמאות כאלה שהבחירות בבישול ודרך העבודה בבישול סיפרו את הסיפור טוב יותר מהמילים, ולזה היה אפשר להתייחס או שלא להתייחס בחלק של העיבוד, החלק השלישי. זה החלק שבעצם חיברנו בין הנושא של המפגש לבין התהליך של העבודה לבין המנות כמו שהם באו לידי ביטוי ויצאו. לפעמים זה היה חלק שומת לסתות, היינו מאוד דנית, הייתי מאוד מתפעלת ממה שנאמר, כי נאמרו דברים עמוקים ומשמעותיים, וגם לפעמים ממש לא, לפעמים לא נאמר כלום. וזה כל הקסם בעיניי בטיפול מהסוג הזה, טיפול ש
נתמך בכלים יצירתיים, השלחתיים, טיפול שהוא לא עוסק רק במילים, שמאפשר, מייתר את המילים ומאפשר לתנועה, להתנהגות, לדרך העבודה, לאיך שהתוצרים באים לידי ביטוי, לספר את הסיפור. אז למשל בהקשר הזה אני יכולה לספר על תלמידה מכיתה ח' חמודה, שהייתה מאוד חסרת ביטחון, אגב היה אפשר ממש לראות את זה באופן מדהים, כי היא גם מילה שאלונים. והיא בעבודה בבישול לא הרגישה בכלל חופשייה לבטא את עצמה, היא הייתה מאוד תלויה בחברה שלה ועשתה הכל כמוה, וגם דרך העבודה שלה הייתה מאוד בחיקוי כזו, וגם התוצרים הסופיים בדרך כלל היו נראים ממש ממש דומים. היא לא הייתה צריכה להגיד את זה, היה אפשר לראות את זה וללקט את המידע הזה תוך כדי העבודה. אני יכולה להגיד שלאורך המפגשים כן התפתח כל בקוף, כן, האותנטי שלה, והיה אפשר לראות איך המנות שלה גם מקבלות ביטוי יותר אישי, עם טאץ' משלה שמדגיש את הייחודיות שלה. עוד דוגמה שאפשר ללקט מידע ללא מילים במפגשים, היה כשהצעתי למשתתפים להכין מרק. אגב, הכנת המרק הייתה הכנה קולקטיבית, והנושא של אותו מפגש, אתכם רעיון? יחסים חברתיים, אוקיי? אז כל אחד היה צריך לתפוס את מקומו, להשמיע את קולו, להביא לידי ביטוי את הרצונות שלו, להתעקש, לוותר, להתגמש, למצוא פתרונות בתוך הדינמיקה הזאת שהתהוותה סביב הסיר הזה של המרק. ובאמת כשמתבוננים על התהליך הזה היה אפשר לראות הרבה מאוד מידע שאת חלקו היה מקום להחזיר למשתתפים בתום המפגש בחלק של העיבוד, ובחלק מהמקרים גם לא, רק להחזיק את זה בראש ולהחזיר את זה אליהם בשלבים יותר מאוחרים, או שבכלל לא, אבל כן לסמוך על זה שהדברים נעשו ונאמרו גם לפעמים ללא מילים. אוקיי? אז זהו. זה הכי מהר והכי בקצרה על החלק הרגע, על החלק הזה של העבודה שלי, זה הטיבול האישי שלי לכנס. לגבי התוצאות של המחקר אין לי כאמור, אבל כשיהיו אנחנו נעדכן ואנחנו נראה אם המשתנים קיבלו את הביטוי המצופה. ועכשיו באמת זהו, אני מאחלת לכולם המשך הצלחה וכיף לפגוש כולם בהקשר כזה.